ערב ערב טוב. טוב, ערב טוב, יום שלישי, 21:00, אנחנו כאן ממש בשבילכם, כמו כל יום שלישי אחר, כמו תמיד עם טובי המומחים, והפעם יש לנו את הגברת רויטל לן, אני קוראת לה גברת, אבל רויטל שלנו, מה שנקרא. אנחנו תכף, רויטל תציג את עצמה בצורה הטובה ביותר. אנחנו באמת, באמת, באמת משתדלים לעשות הכל בשביל לתת לכם את המענה הטוב ביותר. אתם בתחילת שנת לימודים, וחשוב היה לנו מאוד שתקבלו כלים להתמודדות עם מערכת החינוך, לראות מה ניתן לעשות על מנת שהחיים עם הפרעת קשב בתוך מערכת החינוך יהיו טובים יותר עבורכם ועבור הילדים שלכם. זאת הזדמנות לבוא ולומר, ואני אזכיר את זה שוב במהלך הערב, רגע לפני זה, שאני לא אשכח, שאני לא אשכח, הנה אמרו לי שאני צריכה לשנות את השם שלי, נכון, אתם צודקים. אז יש איתנו מישהי שקוראים לה מיכל, ומיכל היא מהעמותה שלנו, ובעצם היא זאת שתיתן לכם את כל התמיכה הטכנולוגית, אם יש איזושהי בעיה או כל דבר אחר, אז אנחנו פה בשבילכם. המצגת לא תישלח, אני כבר חושפת את כל השאלה הזאת, אבל המפגש מוקלט, והוא יעלה ליוטיוב העמותה, ואתם מוזמנים ללחוץ על מנוי לעמוד, ולקבל הודעה מתי הוא עלה, או כל הרצאה אחרת שישנה. מכיוון שהמפגש באמת מוקלט, אז למי שלא נוח לראות את פניו מתנוססים ברשת, אז אתם מוזמנים לכבות את המצלמות. אני מבקשת לכבות את המיקרופון, לסגור גם את המיקרופונים, כי המפגש הזה מונגש, ואנשים עם הפרעת קשב ברגע שמפריעים להם, הרעשים שלכם בבית, או הרעשים של מישהו שעושה משהו, או ההתפרצויות, מאוד קשה להם להתרכז חזרה ולהקשיב. אז אנחנו נשמור על סדר בנושא הזה, סדר גודל של 40 דקות שבהם רויטל תרצה, ולאחר מכן יש שאלות ותשובות, ואם קשה לכם להתאפק, אז אתם יכולים, זה לוחץ, זה הכל, אז או בצ'אט, או בפתק בצד, ואנחנו בתום ההרצאה נעבור ממש על כל שאלה ושאלה. אני בטוחה שיהיו לכם המון שאלות, כי זה מפגש טעון, לא פשוט, עם דברים שמפריעים לכם ומטרידים אתכם. אני רוצה לומר שאנחנו עכשיו, בדיוק ברגעים אלה, יצאנו בקול קורא ל-24 מבוגרים צעירים, זה יכול להיות בנים, בנות, לא משנה, אחרי צבא, אחרי שירות לאומי, שהם ייכנסו, הם יהיו הראשונים להשתתף בקורס פיילוט שלנו, שנקרא קצב, קשב צעירים בתעסוקה, ויקבלו ליווי חינמי, או במחיר ממש כזה קטן, רק של כזה, מה שנקרא סמלי התחייבותי, אבל בהחלט לא המחיר הריאלי. הם מוזמנים, פה יהיה תכף לינק, מוזמנים. אז אם יש לכם ילד, ילדה, אם אתם בעצמכם מבוגרים צעירים, אם יש קושי בעולם העבודה, אם אתם מחפשים את הדרך להיקלט בעולם העבודה בצורה טובה ביותר, אז זה הזמן להירשם. יש בסך הכל 24 מקומות, כרגע אפילו כבר פחות, כל רגע מצטרפים עוד ועוד אנשים, אז באמת מאוד מאוד חשוב שזה הזמן. אני לא רוצה לקחת מהמפגש של רויטל, ואני רוצה לומר שאנחנו נמצאים בתקופות לא פשוטות. אני מבקשת מכם לחזק את הילדים שלכם, אני מבקשת מכם לשמור על טקסים, על רוטינות קבועות, על מנת שהם יגיעו לתוך מערכת החינוך לפחות רגועים יותר, כי אנחנו נתנו להם איזשהו ביטחון. אחר כך יש להם התמודדות לא פשוטה, חברתית, לימודית, אקדמית, ובהתמודדות מה שנקרא עם החיים. אז אם אנחנו כבית יכולים לעזור להם, בואו נעשה את זה. למורים ביניכם, אנשי המקצוע מתחום החינוך, אני ממש מזמינה אתכם להצטרף, ואני חוזרת ואני אומרת, הקהילה היא אך ורק לאנשי חינוך שמלמדים בתוך מוסדות חינוכיים. אז אתם מוזמנים להצטרף לקהילת אנשי החינוך שלנו, שם אנחנו נותנים טיפים, משתפים פעולה ועוד ועוד. והנה, אני רואה שכבר מיכל מתחילה לשים את כל הדרכים להצטרף אלינו וליהנות מכל מה שיש לעמותה להציב. אז ערב טוב, רויטל, מה שלומך?
ערב טוב, אני בסדר גמור, נעים לי מאוד להיות פה, משמח אותי, כי בתור מופרעת קשב בעצמי, או כמו שמנהלת בית הספר נהגה לומר לי ביסודי מופרעת, זה ממש חשוב שכהורים נדע מה הזכויות של הילדים שלנו ואיך אנחנו יכולים לעזור להם. ואני כן אומר שקשה מאוד לעזור לילדים עם הפרעת קשב בתוך מערכת שאיננה קשובה, שמתמודדת בעצמה עם סוג של הפרעת קשב, כי המערכת בגלל שהיא באמת בסוג של קריסה, היא רצה כל הזמן מדבר לדבר, ונראה שהיכולת להכיל גם רגשית וגם לקיים את הזכות של הילדים להיות בתוך מערכת החינוך מתערערת בגלל זה, ואני בטוחה שיש פה לא מעט הורים שהילדים שלהם נמצאים לפעמים יותר בבית מאשר במסגרות החינוך, בין אם זה בגלל השעיה ובין אם זה בגלל השעיה ובין אם זה מסיבות אחרות. ולכן מאוד חשוב לי שתדעו מה הזכויות שלכם. אנחנו אז נראה לי שאנחנו נתחיל. אני רוצה כן מראש לומר לכל אנשי החינוך שמשקיעים ימים ולילות ולעזור לתלמידים. אני יודעת שזה לא פשוט. אנחנו לא נגדכם, אנחנו איתכם, אנחנו מנסים לעשות את הכל כדי שיהיה גם לכם קל, כי זה לא פשוט לעבוד עם תלמידים עם הפרעת קשב בכיתות, לא פשוט לעבוד בתנאים שאתם עובדים בהם, וקודם כל אני רוצה לומר תודה. אז בואו נתחיל. תודה רויטל שאת איתנו פה היום. תודה, ואני מצטרפת לתודות, כי העובדה שבכל זאת הגעתי לאנשהו זה בזכות מורים שכן ידעו לעבוד וכן ידעו לקדם וידעו לפעמים גם לטפל בפצעים שהשאירו אחרים. אז אנחנו נתחיל. מה שחשוב לי כן להגיד, זה נראה כאילו טריוויאלי, אבל זה, סליחה, זה ממש לא טריוויאלי. זה אני רוצה להסביר ממש בכמה מילים על ההיסטוריה של החקיקה ושל המושגים, כדי שנבין איפה אנחנו נמצאים היום ומה הדרך שעוד עומדת בפנינו. אז קודם כל, חוק חינוך מיוחד נחקק רק בשנת 1998, זאת אומרת שעד שנת 1998 לילדים עם מוגבלויות, וזה לא משנה לצורך העניין אם מדובר במוגבלויות יותר פשוטות, יותר מורכבות, לא היו זכויות במערכת החינוך. וזה אומר אגב שיש ילדים שבכלל לא היו חלק ממערכת החינוך, ואם תסתכלו בהיסטוריה של המושגים, אז באיזשהו שלב פתחו בתי ספר, מה שהם קראו להם לילדים דפקטיביים, תלמידים טעוני טיפוח. כשחוקקו את חוק החינוך המיוחד ב-1998, מטרת החוק הייתה לתקן את הילד. זה אחד מהשינויים שתכף נדבר על הרפורמה, זה אחד מהשינויים שעשינו שם, זה לבטל את המשפט הזה. בשנת 2002, בעקבות כמה בגצים, תוקן תיקון 7, יש מי שקורא לזה חוק השילוב, אבל זה לא חוק, זה פרק ד'1 שהוסף לחוק, שבעצם קיבע את הזכויות של ילד בתוך מערכת החינוך הרגילה, לקבל שירותים, מה שנקרא שילוב. וב-2018, תיקון 11, במשרד החינוך קוראים לו רפורמה, בינינו זאת לא רפורמה, רק שינו כמה מילים, המהות נשארה כמעט באופן כללי, כמעט אותה מהות. מושגים שמאוד חשוב לי שנעבור עליהם, כי דרך המושגים גם נבהיר חלק מהזכויות. ועדת הצוות הרב מקצועי, לעתים קוראים לה גם ועדת פילוח, אם זה מישהו שקיבל זכאות לסל, תכף נדבר על זה, היא ועדה שמתקיימת בתוך המוסד החינוכי, בתוך בית הספר, ובמידה ומדובר על גני ילדים, אז היא מתקיימת בתוך המתיה. ועדת פילוח היא לא באמת ועדה פילוח, זה לא השם שלה. היא ועדה של הצוות הרב מקצועי שמתכנסת למטרה של פילוח תמיכות. ולכן חשוב שתבינו שבשורה התחתונה, הוועדה היא ועדה של צוות רב מקצועי. יש מקרים שבהם אתם חלק מהוועדה, ויש מקרים שבהם אתם מוזמנים לוועדה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. ועדת זכאות ואפיון בעצם החליפה את מה שהיה בעבר ועדת ההשמה. אלא שהפעם המטרה הייתה לייצר שער כניסה אחד. פעם היה שני שערי כניסה. היה צורך לבחור מראש
מה המסלול שאליו מכוונים, ואז היה אפשר לבקש או ועדת השמה או ועדת שילוב. המטרה של משרד החינוך, שהיא מטרה מצוינת מהבחינה הזאת, הייתה לייצר שער כניסה אחד, ועדת זכאות ואפיון. אז זה נכון שלמי שבוחר אחר כך, שיש לו אפשרות לבחור ובוחר במסגרות של חינוך מיוחד נפרד, בשלב הזה זה מסתיים ונשאר רק שער אחד, אבל למי שנשאר בחינוך הרגיל בשילוב, בין אם זה עם סל מוסדי או עם סל אישי, צריך לעבור אחר כך ועדה שנייה, ועדת הצוות הרב מקצועי, ככה שמי שמשתלב זה לא עשה הרבה שינוי, כי הוא עדיין צריך שתי ועדות. אחד המושגים שאני מנסה להילחם בו כבר הרבה שנים, זה מה שמשרד החינוך מכנה מוגבלות בשכיחות גבוהה ומוגבלות בשכיחות נמוכה. מדובר על השכיחות הסטטיסטית של מוגבלות באוכלוסייה. מוגבלות בשכיחות נמוכה פעם בעבר הייתה מוגבלות שכלית התפתחותית, אוטיזם, כל מיני בעיות מוטוריות למיניהן, ומוגבלויות בשכיחות הגבוהה, ההתייחסות הייתה יותר ללקויות למידה, הפרעות קשב, אבל אם אנחנו רוצים להיות כנים, אז באופן שבו אוטיזם למשל עולה מבחינה סטטיסטית, הוא כבר נמצא בשכיחות יחסית גבוהה, ועוד משהו שפעם היה בשכיחות נמוכה, שזה השכיחות של תלמידים מתמודדי נפש, גם לפני השבעה באוקטובר ובטח אחרי, הפכה להיות בשכיחות סופר גבוהה, ועדיין ההתייחסות אליהם היא כשכיחות נמוכה. בשורה התחתונה, מה שזה אומר, אם אנחנו רגע נדבר בשפה שמשרד החינוך מתרגם לעצמו את הדברים, תלמידים עם מוגבלות בשכיחות גבוהה, זה תלמידים שכביכול יותר קל להם להסתדר, ותלמידים שנמצאים עם מוגבלות בשכיחות נמוכה, זה תלמידים שצריכים יותר תמיכות. אבל גם זה, מי שהוא בעצמו עדיין הפרעת קשב או עם לקויות למידה או הורה, יודע שזה לא מדויק ונדרשות הרבה מאוד תמיכות לעתים. סל אישי וסל מוסדי הם שני סלים שאמורים ללכת עם התלמיד לתוך המסגרת החינוכית כאשר הוא לומד במסגרת חינוכית כללית, מסגרת חינוכית רגילה. סל אישי שייך לילד, סל מוסדי זה הסל ששייך למנהלת או למנהל של המסגרת החינוכית, שממנו הם יכולים להפריש שעות שמתורגמות לתמיכה לתלמידים. הם יכולים לעשות את זה באופן שמשייך את הסל לילד עצמו, לילד ספציפי, והם גם יכולים לעשות את זה באופן שמזיז את התמיכות האלה לאורך השנה בין ילדים או בין קבוצות של ילדים. מקום נוסף שאפשר לקבל ממנו תמיכות, זאת מערכת הגפן ומשעות אופק חדש, שמנהל או מנהלת בית הספר דרך הגפן יכולים בעצם לקנות שירותים של תמיכה, של טיפול, של עשייה קבוצתית כזו או אחרת, וגם של הדרכות לצוותים שלהם. מהאופק החדש, מורים גם מחנכים וגם מורים מקצועיים יכולים לתת שעות לתלמידים מסוימים, בין אם זה תלמיד יחיד ובין אם זה בקבוצה. ודבר שלא הרבה יודעים הוא סל המחוז או סל מנהלת המחוז. כאשר תלמיד מקבל תמיכות מסוימות או לא מקבל תמיכות בכלל, אבל בשלב כלשהו בשנה מגלים שהוא צריך תמיכות או צריך יותר תמיכות ממה שיש לו, הרבה פעמים יגידו להורים צריך ועדה חריגה. אז הרבה לפני ועדה חריגה אצל מנהלת המחוז, ולצורך העניין אני ככה אספר לכם שגם אצל מנהלת מתיה וגם אצל מנהלת האגף לחינוך מיוחד של משרד החינוך, יש בנק שעות. בנק השעות הזה נועד כדי לסייע במהלך השנה במקרים שלא ניתן היה לצפות אותם. אז אם קורה משהו במהלך השנה ואתם צריכים שעות או צריכים זכאות, או מגלים שמה שיש לכם לא מספיק ושולחים אתכם לוועדה חריגה, תכף נגיע לדבר גם על זה, אז תדעו שלפני זה לגשת, להוציא פנייה למנהל או מנהלת המחוז שאתם שייכים אליו, להסביר מה מהות הקושי ולבקש שעות. זה הרבה יותר מהיר, הרבה פחות בירוקרטיה, והסיכוי לקבל משם תמיכה הוא משמעותית יותר גדול מהסיכוי לקבל ועדה חריגה.
תכי ותלה הן תוכניות שבונים לילדים. תכי, תוכנית חינוכית יחידנית, נבנית לתלמיד שמשולב בחינוך הרגיל הכללי. תלה, תוכנית לימודים אישית, תוכנית שנבנית לתלמיד שלומד במסגרת של חינוך מיוחד נפרד, בין אם זה כיתת חינוך מיוחד או בית ספר לחינוך מיוחד. תמיכות יש לנו משלושה סוגים, סיוע, טיפול והוראה. סיוע זה סיוע של מה שפעם קראנו לו סייעת או משלבת, והיום מכנים אותו תומכי הוראה. וטיפול זה טיפול ממקצועות הבריאות, קלינאי תקשורת, מרפא בעיסוק, טיפול רגשי, CBT, כל הטיפולים מהסוג הזה. והוראה יכולה להתבצע בין אם על ידי מורים להוראה מותאמת שהם מורים לחינוך מיוחד, ובשלבים יותר מאוחרים, אפשר גם ביסודי, אבל זה בעיקר מיועד לתיכונים, כדי שמורים מקצועיים יוכלו לסייע לתלמידים בבגרויות אליהם הם לומדים, שזה יהיה המורה שמלמד לבגרות, ולכן הוראה יכולה להינתן גם על ידי מורים לחינוך מיוחד, אבל גם על ידי המורים לחינוך רגיל, וחשוב מאוד לדעת את זה, כי לא כל המנהלים יודעים את זה, ולא כל ההורים, וזה מידע חשוב. נדבר בכמה מילים על ועדת זכאות. לוועדת זכאות ואפיון יש איזו סברה שכמו בוועדת השמה שהייתה פעם, מעלים לשם ילד וזה הצוות עושה את זה או הרשות המקומית. אז בניגוד לזה שפעם זה היה שוט להתנהגות של ילד או למשהו כזה, ועדת זכאות ואפיון היא כשמה כן, היא נותנת זכאות ומאפיינת את המוגבלות ואת הצרכים, ולכן אנחנו לא מעלים לוועדה, אלא אנחנו מבקשים לקיים ועדה. ואחד הדברים המשמעותיים, הורים יכולים לבקש ועדה, הם לא צריכים לעשות את זה דרך בית הספר או דרך הרשות המקומית, הם יכולים לעשות את זה לבד. הם לא צריכים את המסמכים הרשמיים, אתם לא חייבים לעשות את זה דרך הטפסים שנמצאים בחוזרי מנכ״ל, או הטפסים שהצוות מבקש מכם למלא, כדי לקבל ועדת זכאות ואפיון, כל מה שאתם נדרשים לעשות, הוא לכתוב פנייה במייל או בדרך אחרת, יש כל מיני דרכים, אל יו"ר ועדת הזכאות והאפיון ברשות שבה אתם גרים, ולהגיד שיש לכם ילד כזה וכזה, אתם מבקשים לקיים ועדה ולצרף, אם אתם רוצים, תכף נדבר על זה, את המסמכים הקבילים. נכון שכדי לקיים ועדה צריך להיות שאלון מורה או שאלון גננת, אבל זה לא באחריותכם, זה באחריות בית הספר. אתם תקבלו ועדת זכאות ואפיון גם אם לא תגישו את השאלונים האלה, כי הזכות שלכם לקבל ועדה נובעת מהבקשה שלכם, לא משום מסמך אחר. לגבי המסמכים הקבילים, מי שרוצה יכול כאמור, כשהוא מגיש את הבקשה, לצרף את המסמכים. אני ברמה האישית לא מצרפת מסמכים, אני לא נוהגת לתת למסמכים רפואיים או אבחוניים של הילדים שלי לעלות לתוך מערכות ממוחשבות, מכל מיני סיבות, אבל זה באמת תלוי כל אחד במידת האמון שלו במערכת. בפעם הראשונה שניגשים לוועדת זכאות ואפיון, תידרשו להביא גם בדיקות שמיעה וראייה. אתם יכולים לשלוח את זה לוועדה בטרם הדיון, ואתם גם זכאים להביא את זה איתכם לדיון. כמו את המסמכים הקבילים, שאם לא תגישו אותם לפני, אתם יכולים להביא אותם איתכם לדיון עצמו. זה לא חייב להיות שם קודם. הרבה פעמים הורים נדרשים לחתום על ויתור סודיות כדי שיוגשו מסמכים או כדי שתהיה ועדה, אז חשוב להגיד, כדי לקיים ועדה אתם לא חייבים לחתום על ויתור סודיות. אתם נדרשים לחתום על ויתור סודיות רק אם אתם מסכימים שבית הספר יעביר לוועדה מסמכים מסוימים, או אם אתם מסכימים שהאבחונים ששלחתם יעברו לחברי הוועדה ולפסיכולוג או הפסיכולוגית של השפ"ח, של השירות הפסיכולוגי החינוכי. אבל זה לא מסמך שמחייב אתכם כדי לקיים ועדה. עכשיו, אני כן אומר שמי שכתב את המערכת הממוחשבת של משרד החינוך, סימן חלק מהרובריקות בטופס כרובריקות חובה. אחת מהן זה ויתור סודיות, ואז אומרים לכם, תראו, אנחנו לא יכולים להגיש בקשה בלי שתיתנו לנו. ואני מצאתי פתרון נהדר לעניין הזה, אני אומרת לרשות המקומית כשהם אומרים לי את זה,
קחי דף נייר, תכתבי עליו, ההורים יביאו את המסמכים לדיון, תסרקי אותו, וכשאת צריכה להכניס ויתור סודיות, תכניסי את המסמך הזה. הנה, נפתרה הבעיה, יש מסמך, את יכולה לסמן בצ'קליסט, ואין שום בעיה להתקדם. כאשר לא אתם ההורים מבקשים את הוועדה, אלא המסגרת החינוכית, המסגרת צריכה למלא שאלון שנקרא שאלון מיצוי אפשרויות, כדי להראות בעצם מה המערכת כבר עשתה בתוך בית הספר או בתוך גן הילדים, כדי לתת תמיכות לתלמיד. אם אתם זוכרים את המושג סל מוסדי, זה סל שהמנהלת יכולה לתמוך בילדים עוד לפני שפונים לוועדה, ולכן אם צוות בית הספר או הרשות המקומית או עובד סוציאלי מחליטים שהם רוצים לקיים ועדה עבור ילד מסוים, הם צריכים גם למלא שאלון מיצוי אפשרויות כדי להראות שהם מבחינתם עשו את כל מה שהם יכולים וזה לא הספיק וצריך תמיכות נוספות. יש לכם אפשרות למלא את שאלון ההורים המובנה ולילד שלכם את שאלון התלמיד המובנה. אתם לא חייבים לעבוד עם השאלון, אתם יכולים, וזה משהו שאני מאוד ממליצה עליו, לכתוב מכתב מלווה לצוות ועדת הזכאות והאפיון, ובו אתם מספרים את הסיפור שמסביב, אני קוראת לזה לצייר את הנרטיב, בעצם להגיד מי זה הילד הזה מעבר לאבחון, מה הצרכים שלו ולמה אנחנו פונים לעזרה. המטרה של המסמך הזה הוא לתת קצת יותר מידע ולגייס את מי שיקרא אותו לעזור לנו. אז אני כן ממליצה לשלוח מכתב מכם, זה לא חייב להיות בשאלון, השאלון הוא סוג של שאלון אינפורמטיבי, בעיניי הוא לא משרת את המטרה, ואני חושבת שאם תכתבו אתם או הילד שלכם פנייה אל חברי הוועדה שמסבירה מדוע אתם מבקשים זכאות ומה המטרה שלה בתוך הכיתה, יש לזה השפעה הרבה יותר דרמטית על ההבנה שלהם ועל ההחלטה שלהם לפעמים אחר כך. לוועדה מוזמנים פרט להורים גם הצוות החינוכי. באופן עקרוני יו"ר הוועדה יכול להזמין כמעט כל אחד, אבל ברוב המקרים מוזמנים באמת הצוות של בית הספר וההורים. אתם ההורים יכולים להזמין את מי שאתם רוצים לוועדה, אתם יכולים להגיע עם כמה אנשים שאתם רוצים לוועדה, זאת זכותכם, אתם לא צריכים לבקש רשות, אתם לא צריכים לידע מראש. אני יודעת שהרבה פעמים חשוב לוועדה לדעת מה עומד לקרות, אבל לפעמים זה גם מאפשר להם כביכול להתכונן מולכם. ולכן אם אתם יודעים מראש שיש קונפליקט מאוד גדול סביב הילד שלכם במה שנוגע לוועדה, אני מציעה פשוט להגיע עם האנשים שלכם, לא לעשות יותר מדי הכנה, כי אז תהיה גם הכנה מהצד השני. זכותכם לבקש לשנות את המועד שקיבלתם. יש איזושהי טענה שמותר לבקש שינוי מועד רק 3 פעמים. זה לא מדויק. לשנות מועד, אתם יכולים לבקש כמה פעמים שצריך, עד שבעצם יתאמו מולכם מועד. השלוש פעמים האלה שמדובר בהן, זה אם הורה לא מגיע לוועדה, למרות שזומן אליה, לא הודיע מראש, ובעצם אף אחד לא ידע למה הוא לא הגיע, אבל הזימון נשלח בהתאם לתנאים של החוק, ובכל זאת ההורה לא הגיע. במצב כזה, אם היו 3 זימונים כאלה, בפעם השלישית מותר לוועדה לדון. אבל בקשה לשינוי מועד, אפשר לבקש יותר מ3 פעמים, אין הגבלה. בעצם החוק אומר שצריך לתאם מולכם מועד. אז נכון, קשה לתאם מועד מול אלפי הורים, ולכן לרוב ההורים המועדים שנשלחים מסתדרים, אבל אם לא מסתדר לכם, תתעקשו שיתאמו מולכם. הדיון בוועדה, למי שמגיע לוועדת זכאות ואפיון, כי לא כולכם תגיעו לוועדת זכאות ואפיון, תכף נדבר על זה, הדיון בוועדה דן בשלושה, הסמכות של הוועדה בעצם היא לדון בשלושה נושאים בלבד, וזה מאוד חשוב להבין. הוועדה יכולה לדון בזכאות, זאת אומרת, האם בעקבות מה שאנחנו שומעים פה, לתלמיד הזה מגיעה זכאות לשירותי חינוך מיוחדים, במידה שעברנו את השלב הזה וחושבים שמגיעה זכאות, הוועדה צריכה לקבל החלטה בשני פרמטרים. אחד,
מה אפיון המוגבלות של התלמיד הזה? יכול להיות שיש רק אחד, יכול להיות שיש כמה. אם לילד שלכם יש יותר מהפרעת קשב, יש לו גם לקויות למידה, יש לו גם חרדות, שזה הרבה פעמים דברים שהולכים ביחד, אז להתעקש על זה שזה יופיע שם. כי זה ישפיע על היקף הסל, שזה הפרמטר הבא שהם צריכים לדון בו. עכשיו, אני יודעת, זה לא באמת מה שקורה בפועל. בפועל מקיימים איזה דיון, ספרו לנו מי הילד, קובעים על פי האפיון רמת תפקוד, שזה אחד מהפרמטרים, ואז האפיון והרמת תפקוד מוציאים לתוך המחשב היקף סל, ואומרים לכם זה מה יש. חשוב שתדעו שמה שהמחשב מוציא זה את המינימום שהחוק מחייב. כדי שלא יהיה מצב שוועדה קבעה פחות ממה שהחוק מחייב, המחשב מראה את רמת המינימום בתוך דרגת התפקוד שנקבעה לאפיון המסוים שקיבלו או לאפיונים. זה לא ההיקף המקסימלי. אין היקף מקסימלי לסל תמיכות. סל תמיכות יכול להגיע 10, 12, 15, אני אומרת לכם מהיכרות אישית, יש גם סלים בהיקף של 21 שעות. לא 21 שעות סייעת, 21 שעות סל. אז להתעקש, להתעקש לקיים את הדיון, בתוך חוזר מנכ״ל יש נספח, הוא נקרא נספח מספר 10, תעבדו איתו, יש שם טבלה שיכולה לעזור לכם להתכונן לדיון, כי היא מאפשרת לכם לכמת עבור הצוות מבחינת כמות, כמה תמיכות הילד שלכם זקוק במצבים מסוימים, במקומות מסוימים. אם התקבלה החלטה, וההחלטה לא מוצאת חן בעיניכם, אתם יכולים להגיש עליה השגה לוועדת השגה. אם ההחלטה מוצאת חן בעיניכם, ובין היתר קיבלתם גם את הזכות לבחור בסוג המסגרת, יש לכם 14 יום כדי לשלוח את ההחלטה שלכם. אתם לא נדרשים לעשות את זה בוועדה עצמה. אתם יכולים, אתם לא חייבים. למה אני אומרת את זה? כי אם כבר בוועדה תאמרו שאתם רוצים, נגיד שיש לכם את האפשרות בגלל הקשיים המורכבים לבחור בסוג מסגרת של כיתת חינוך מיוחד או בית ספר לחינוך מיוחד, ותגידו כבר בתחילת הוועדה שזאת הבחירה שלכם, הוועדה לא תקיים דיון על התפקוד ועל היקף הסל. היא חייבת לעשות את זה, אבל הם לא יעשו את זה. ולכן ההמלצה שלי תמיד זה להגיד בוודאי, כי זה כמעט הדבר הראשון שישאלו אתכם, לאיזה כיוון אתם הולכים, להגיד שבאתם לדון באפיון, תפקוד והיקף סל, ולהתעקש לדון בהיקף הסל, כדי למקסם כמה שאתם יכולים את השעות שהילד שלכם יכול לקבל, כי המשמעות של סל התמיכות הוא בעצם שעות הסיוע, שעות ההוראה ושעות הטיפול שהילד שלכם יכול לקבל. ועדה במועד חריג היא ועדה שמבקשים אותה במהלך שנת הלימודים אחרי המועד האחרון, והיא או לשנה הבאה או עדיין לשנת הלימודים הזו. בחוזר המנכ״ל יש את הקריטריונים מתי אפשר לבקש. חשוב לדעת שיש קריטריון שהוא הקריטריון הרלוונטי לשיחה שלנו פה, והוא שינוי משמעותי בהתנהגות או בצרכים של הילד או במצב שלו. זאת אומרת שאם הילד שלנו התחיל את השנה וקשה לו מאוד, וזה מייצר הידרדרות במצב הרגשי שלו, במצב הלימודי שלו, במצב החברתי שלו, זאת סיבה לגיטימית לבקש ועדה במועד חריג, אבל תצטרכו להסביר, זה לא יש לי אבחון, או כי קיבלתי אבחון חדש, אלא זה שקיבלתי אבחון חדש, או זה שיש לי אבחון, זה דבר אחד, המצב של הילד שלי, הוא זה שמחייב את הוועדה, ולכן כשמגישים בקשה לוועדה במועד חריג, צריך לנמק בצורה מאוד מדויקת ומדוקדקת, מה המצב החריג הזה. דיון נוסף הוא דיון שהוועדה, אחרי שהיא מתכנסת, יכולה להמשיך ולקיים אותו, עם ההורים או בלי ההורים, זה תלוי בסוג ההמשך של הדיון, וועדה גם יכולה להישאר פתוחה לדיון נוסף, בין אם כי חסרים מסמכים, ונותנים לכם זמן להביא אותם, ומכל סיבה אחרת שהיא רלוונטית, כדי שיהיה אפשר לסיים את הדיון בסופו של דבר בצורה המיטבית לתלמיד.
בכל מקרה, חשוב שתדעו שכשאתם מקבלים את ההחלטה, חובה שישלחו לכם גם פרוטוקול. גם זה משהו שלמרות התיקון בחוק, לא ממש מתקתק, והרבה פעמים אתם מקבלים החלטה בלי פרוטוקול. גם אם כרגע נראה לכם מיותר, אני מפצירה בכם לדרוש את הפרוטוקול. יש לזה משמעויות לפעמים, אפילו בעוד שנה. ואחר כך לקבל את הפרוטוקול יהיה לכם מאוד קשה, למרות שהזכות נשארת זכות. החוק קובע שכששולחים לכם את ההחלטה, חובה לשלוח לכם גם את הפרוטוקול. זאת לא איזה בקשה שצריכה לקבל אישור. זאת החובה שהייתה שם מלכתחילה. על בחירת סוג מסגרת נדבר עוד מעט בהמשך, זה רק בחלק מהמקרים, ואני מאוד רוצה לדבר איתכם גם על הבעיה שמלווה הרבה מאוד מהילדים עם הפרעות קשב, שמתבטאות גם באימפולסיביות ובהתנהגות מוקצנת, שזה הנושא לחשש ממשי, תכף נדבר עליו. אני רוצה לפני זה עוד לדבר על הצוות הרב מקצועי, כי אמרנו שהרבה פעמים הצרכים של הילד שלנו, הוא אמנם זקוק לדברים, אבל לא בהיקף ששולח אותנו לוועדת זכאות ואפיון. יש תמיכות שאנחנו יכולים לקבל בתוך בית הספר, שהצוות הרב מקצועי של בית הספר יכול להחליט לתת אותם מתוך הסל המוסדי. במקרה הזה הצוות הרב מקצועי כולל את מנהל או מנהלת בית הספר, אם מדובר בגן זה מנהל או מנהלת המתי"א, מחנך או מחנכת הכיתה או הגננת, היועץ או היועצת, פסיכולוג חינוכי או יועץ חינוכי, עובד הוראה מתחום החינוך המיוחד או נציג שלו, ומהמתי"א מומחה או מומחית תחום המוגבלות של התלמיד, וכמובן אתם והילד שלכם, אם אתם מחליטים שאתם רוצים. זאת הערה כללית, הילד בהחלט יכול להשתתף, אבל ההחלטה אם הוא ישתתף היא שלכם, לפחות עד גיל 18. את הבקשה לקיים ועדה אפשר להתחיל להגיש החל מהראשון במרץ עד ה-15 במאי, אם זה גן עד ה-31 במאי, והוועדות מתחילות, האמת היא שאתם יכולים להגיש את זה מתחילת השנה, אבל באופן עקרוני, הוועדות מתחילות בראשון במרץ, מסתיימות ב-15 במאי, את הבקשה אתם מתחילים להגיש מינואר עד סוף מרץ, אבל גם אם תגישו ב-1 בספטמבר בשביל שנה הבאה, זה עדיין בסדר לקבל אותה, שימו לב שאתם מגישים עד ה-30 במרץ, למרות שגם אם תגישו קצת אחרי, ברוב המקרים יקבלו את הבקשה. לגבי ועדות זכאות ואפיון, הן לא מתקיימות בבית הספר או במתי"א, הן מתקיימות ברשות המקומית, יו"ר הוועדה הוא נציג של משרד החינוך, משתתפי החובה הם מנהל או מנהלת מחלקת החינוך ברשות המקומית או הנציג שלהם, מפקח או מפקחת כוללים על החינוך המיוחד ואו על החינוך הרגיל או נציגים שלהם, והפסיכולוג החינוכי מטעם הרשות. יכולים וכדאי מאוד שישתתפו כחברי ועדה גם נציג הורים. נציג הורים הוא בעצמו הורה לילד עם מוגבלות שנמצא היום במערכת או היה במערכת, והאמת שהוא נמצא שם כדי לדייק עבור הוועדה את הצרכים שלכם מתוך הניסיון האישי ומתוך הידע המצטבר. שוב, גם פה הפניות זה עד ה-31 במרץ, והוועדות מתכנסות, האמת היא כבר מספטמבר או נובמבר למי שמחדש זכאות בלי שינוי, ומינואר מרץ למי שמבקש שינוי או לחדשים, והן אמורות להתקיים עד ה-15 במאי או עד ה-31 במאי לגנים. אתם ואני יודעים שהן מתקיימות עוד הרבה אחרי זה, פשוט כי בגלל האופן שבו המערכת מתנהלת, כמות הוועדות המבוקשת היא הרבה יותר גדולה מהשעות הקיימות ביממה, כדי להגיע עד ה-15 במאי. הליך הזכאות, נעשה את זה מאוד מהר, כי אנחנו כבר זזים בזמן. קיבלנו אבחון של הפרעת קשב ופעלתנות יתר, אז מה באמת אנחנו עושים עכשיו? יש לכם, כמו שאמרנו, שתי אפשרויות. אפשר לבקש תמיכות מוועדת הצוות הרב מקצועי בבית ספר, או לפנות לוועדת זכאות ואפיון ברשות המקומית. חשוב להבין שהרשות, ועדה של זכאות ואפיון יכולה להגיד לכם, תוך כדי ועדה אפילו, תראו, אתם לא עונים על
הקריטריונים שיאפשרו לכם דיון ממני, ולכן עדיף לכם ללכת לוועדת של צוות רב מקצועי, וגם ועדת הצוות הרב מקצועי יכולה להמליץ לכם, שהיא רואה שאנחנו צריכים הרבה יותר תמיכות ממה שנדמה לנו, וכדאי לבקש, ואז אפשר לעבור בין הוועדות, ואז גם אם הבקשה היא אחרי ה-31 במרץ, היא עדיין תחשב, כי אנחנו בעצם עוברים בין ועדות. אם ניגשנו לוועדת זכאות ואפיון וקיבלנו זכאות, הזכאות תהיה לסל מוסדי או לסל אישי. אם אין זכאות, כמו שאמרנו, נוכל לבקש תמיכות מסל מוסדי. וגם הצוות הרב מקצועי יכול להחליט שהוא נותן לנו זכאות לתמיכות מסל מוסדי, או שאין לנו זכאות בכלל. אבל מה שמאוד חשוב לדעת, למנהל או מנהלת בית הספר, יש את הסל המוסדי, שממנו תמיד אפשר לתת תמיכות במהלך כל השנה, או אפילו להוסיף תמיכות למישהו שכבר ניתנו לו בעבר. לפעמים הוא באמת נגמר, אבל אז אני מזכירה לכם שיש לנו את סל מנהלת המחוז, ואת הסל של המתיה, ואת כל אלה, וחשוב גם שהמנהלת ידע, ולפעמים לא יודעים, יודעות או יודעים, וכדאי שאנחנו נגיד להם, שאפשר לקבל תמיכות גם מהגפן. גפן זה גמישות פדגוגית ניהולית, זה בעצם עוד איזשהו סל תקציבי שמאפשר למנהלים של מסגרות חינוך לרכוש תמיכות או הרצאות או כל מיני דברים מתוכניות שאושרו והן חיצוניות למשרד החינוך. אני רוצה בכמה מילים לדבר על בחירת סוג מסגרת. יכולתי להראות פה רק את מה ששייך להפרעות קשב, אבל כמו שאמרתי קודם, ילד עם הפרעת קשב הוא בדרך כלל עם עוד כל מיני דברים, ולכן חשוב שתראו את החלוקה הזאת. מה שחשוב להסביר פה זה שכמו שאתם רואים, יש סוגי מוגבלויות מסוימים שברמת תפקוד מסוימת, הזכאות שתוכלו לקבל בהם היא אך ורק זכאות לשירותי חינוך מיוחדים מסל שילוב והכלה, שזה הסל המוסדי, ואין שם בחירת הורים, אתם תלכו לכיתה רגילה בבית ספר רגיל. לעומת זאת, יש רמות תפקוד מסוימות שבהן כן אפשר יהיה לקבל סל אישי, ואז גם תינתן לכם הזכות לבחור את המסגרת החינוכית, כלומר שילוב בכיתה רגילה, כיתת חינוך מיוחד בבית ספר רגיל, או בית ספר לחינוך מיוחד. ויש גם מוגבלויות שברגע שיש אבחון שלהם, אוטומטית מקבלים זכאות לשירותי חינוך מיוחדים, השאלה היא כמובן כמה, אבל הזכאות לשירותים והזכות לבחור את סוג המסגרת ניתנת אוטומטית. במקרה שלנו, של הורים, ברגע שיש לילד שלנו רק הפרעות קשב, זה יושב על ההגדרות של משרד החינוך של לקות למידה רב בעייתית, או עיכובים למיניהם, או הפרעות התנהגותיות ורגשיות, ולכן אם תקבלו רמת תפקוד אחת או שתיים, לא תוכלו לקבל סל אישי אלא רק סל מוסדי, וגם לא תוכלו לבחור סוג מסגרת, ורק אם רמת התפקוד תהיה 3 או 4, זאת אומרת שיש קשיים יותר מובחנים, תהיה לכם אפשרות גם לסל אישי. מתי נשללת זכות הבחירה? זכות בחירה נשללת או כי אתם נחשבים מוגבלות בשכיחות גבוהה ברמות התפקוד המסוימות שדיברנו עליהם עכשיו, או חשש לפגיעה ממשית בתלמיד או באחרים. אחרים זה יכול להיות תלמידים אחרים או הצוות. במצב שיש חשש לפגיעה ממשית, יש הליך, נקרא הליך סטטוטורי, זאת אומרת הליך על פי חוק שמתקיים, והוא מתקיים בתוך ועדת הזכאות והאפיון. מה זה אומר? זה אומר שמנהל או מנהלת בית ספר לא יכולים להגיד לכם, אני אקיים לכם הליך של שלילת בחירת הורים. הגיעו אליי בשנים האחרונות המון הורים, שהמנהל או מנהלת בית הספר אמרו להם שהם ישללו להם את זכות הבחירה. אין להם את הכוח הזה, אין להם את הסמכות הזו, היחידים שיכולים להחליט על שלילת הזכות שלכם לבחור את סוג המסגרת, היא ועדת זכאות ואפיון. ואז איך זה נעשה? אתם מגיעים לוועדה, הוועדה מקיימת דיון. תזכרו, היא מקיימת דיון בזכאות, אפיון, רמת תפקוד, היקף סל. זהו. אתם מקבלים את ההחלטה והפרוטוקול, רק אחרי שתקבלו אותם, אתם שולחים את הבחירה שלכם, אם יש לכם זכות בחירה, ניתנה לכם זכות בחירה, יש לכם 14 יום להחזיר את ההחלטה שלכם ליושב ראש הוועדה. אם אחרי שהחזרתם את הבחירה שלכם בסוג המסגרת,
הוועדה סבורה שהבחירה שלכם מהווה חשש ממשי לפגיעה בילדים שלכם או בתלמידים אחרים או בצוות, היא תודיע לכם שהיא פותחת בהליך שנקרא הליך לבחינת חשש ממשי, אז הם יהיו מחויבים לזמן אתכם לפגישה נוספת, מעין שימוע, תוך 14 ימים מהיום שאתם שלחתם את הבחירה שלכם בסוג המסגרת, ויקיימו דיון. גם לדיון הזה, כמו לכל דיון אחר, אתם יכולים להגיע עם מי שאתם רוצים, אתם יכולים בינתיים להביא עוד מסמכים שיחזקו את הדעה שלכם, וכל מה שאתם נדרשים להוכיח שם, זה או שלא ניתנו לילדים שלכם המשאבים, התמיכות, או תוכנית שנבנתה במיוחד כדי לעזור להם, הדברים האלה לא קרו, אם הדברים האלה לא קרו, לא ניתן לקיים את ההליך הזה, העובדה שילד מאוד אלים לטענת בית הספר, לכשעצמו, לא מהווה חשש ממשי, אבל אם בית הספר נדרש בעקבות זה לעשות משהו ולא עשה כלום, הם יצטרכו לבנות תוכנית ולהראות שקרה משהו. רק אם באמת היה במהלך כל השנה עד הוועדה בעיות קשות, ובית הספר נדרש לזה ובנה תוכנית לילד ועשה עוד דברים, ובכל זאת למרות כל מה שהם עשו, המצב עדיין מאוד מאוד קשה, רק במצב הזה, ואם מדובר באמת בהתנהגויות מסכנות, סכנה אמיתית, רק אז הם יכולים לקבל החלטה שהם לא מקבלים את הבחירה שלכם בסוג המסגרת, ומה לדעתם הבחירה הנכונה, אבל גם את ההחלטה הזאת הם צריכים לשלוח למנהל אגף החינוך, לאגף לחינוך מיוחד במשרד החינוך או לסגנית שלה, והן צריכות לבחון מחדש את האירוע ולהחליט האם הן מאשרות או לא מאשרות את ההחלטה של הוועדה. חשוב לדעת שפעם היה הרבה יותר קל להגיד לכם על כל דבר זה מסכן, אי אפשר לעשות את זה יותר. הילד שלכם מקלל או בועט בתיקים של ילדים אחרים, או כשהוא מתעצבן הוא זורק משהו, זה לא חשש ממשי. אם הוא זורק משהו על ילדים אחרים או על צוות בכוונה לפגוע בהם, אם הוא עושה דברים שעלולים לסכן חיים של עצמו או של מישהו אחר, והוא עושה את זה במודעות ושום תוכנית לא עזרה, זה חשש ממשי. ילד שגוזר לעצמו את השיער עם מספריים, זה לא חשש ממשי. ילד שעם המספריים מאיים לדקור ילד אחר, זה חשש ממשי. ילד שהמורה אמרה לו לצאת מהכיתה, והוא היה מאוד מתוסכל, והוא בעט בכל התיקים בטור עד הדלת, זה לא חשש ממשי. ילד שבועט בילדים אחרים, למרות תוכנית התערבות, זה חשש ממשי. אני מקווה שהבנתם את ההבדל. בכל מקרה, אם תהליך כזה קרה, יש לכם עדיין כמה אפשרויות. דבר ראשון, אתם יכולים להגיש ערעור לוועדת השגה תוך 21 יום. אתם יזמנו אתכם, אתם, הבן שלכם תוכלו להשמיע את או הבת שלכם תוכלו להשמיע את העמדה שלכם. מנהלת האגף לחינוך מיוחד, גם כשהיא מקבלת החלטה, היא חייבת להעביר את ההחלטה עם נימוקים מדויקים. לא קיבלתי את ההחלטה ונראה לי שזה לא טוב, אלא ממש מה בחנו, איזה תוכנית הייתה, מה נראה להם שנעשה ולא עזר, למה המסגרת הזאת לא מתאימה, למה דווקא מסגרת אחרת, זה נימוק. היא צריכה תוך 21 יום לשלוח את הנימוק שלה עם ההחלטה, ואז יש לכם גם אפשרות להגיש עתירה מנהלית לבית המשפט המחוזי, לבית המשפט לעניינים מנהליים, תוך 45 ימים. אז זה בעניין שלילת הזכות לבחירה בסוג המסגרת. אני ממש בסוף, חשוב לי להגיד כמה דברים לעניין חרבות ברזל. בשנה שעברה, קצת אחרי שהתחילה המלחמה, משרד החינוך ביקש מהכנסת, בגלל הכמות האדירה של ועדות שיש כל שנה, ומאחר וכולם היו עסוקים בתלמידים מפונים ובתלמידים שנפגעו, או שהמשפחות שלהם נפגעו, משרד החינוך ניגש לכנסת וביקש לקבל הצעה לתיקון החוק, שתאפשר לו, זכאותי לשלוש שנים, שתאפשר לו לתת המשך של אותה זכאות בלי ועדה לשנה נוספת, זאת אומרת להאריך את הזכאות משלוש לארבע שנים בשנה הקודמת, למי שלא רוצה לשנות כלום ומסכים לזה.
אני יודעת שבפועל לחלק מההורים אמרו בגלל המלחמה אין ועדות, והורים רבים נשארו או בתוך מסגרת או עם סל מסוים או עם תנאים מסוימים שהיו לא טובים להם. חשוב לי שתדעו שגם בעקבות התיקון הזה היו חייבים לתת לכם ועדה, וגם השנה ובשנה הבאה, כי התיקון מתייחס לשלוש שנים, עדיין מי שרוצה ועדה חייבים לקיים עבורו ועדה. כן מלחמה, לא מלחמה, יש חוק, והחוק הזה מאפשר לכם לבדוק את הזכאות של הילד שלכם. ואם הזכאות שקיבלתם בעבר לא מספיקה או לא נכונה או לא טובה, זכותכם לבקש ועדה חדשה. בניגוד לשנה שעברה שיכלו לעשות הערכה של תוקף הזכאות לעוד שנה בכל מקרה, השנה ובשנה הבאה אפשר לעשות את זה רק שנמצאים בתוך בית ספר יסודי, או כשעדיין בתוך חטיבה או עדיין בתוך תיכון. זה אומר שאם יש מעברים, מעבר מגן ליסודי, מיסודי לחטיבה או מחטיבה לתיכון, חייבים לקיים ועדה. זה בעיניי מידע סופר חשוב, כי אני יודעת שהוא לא עובר כמו שהוא להורים, ומאוד חבל. עד כאן זכויות. עוד כמה דברים שחשוב לי להגיד לכם באופן כללי לפני שנעבור לשאלות. אני יודעת, גם כי אני מלווה הורים כמוכם וגם כי אני מכירה את זה ברמה האישית, ילד עם הפרעות קשב ניחן בתכונות נוספות שהרבה פעמים מסבכות אותו בבעיות, ולכן יוצא שהורים לילדים עם הפרעות קשב נמצאים באיזושהי מערכת יחסים לפעמים טעונה מאוד עם בית הספר, עם הפיקוח, עם המחוז. אני מציעה, בעיניי זאת ההמלצה הכי טובה שאני יכולה תמיד לתת להורים, לא להתנהל בעל פה. לא השעיות, לא השעיות, לא שום דבר, לא תבואי לפגישה, תעשי את זה, שום דבר לא בעל פה, הכל בכתב. אני מעדיפה שזה לא יהיה בוואטסאפים או ב-SMS'ים, אלא במייל. הסיבה לזה היא כפולה. אחד, תיעוד. אחר כך לכו, תוכיחו שלא הייתה לכם אחות. שתיים, הרבה פעמים כשהם נדרשים לשלוח לכם משהו בכתב, הם לא יעשו את זה. למה? כי בעל פה אפשר להגיד הכל. אחר כך יגידו שלא הבנתם. אבל כשצריך לכתוב משהו, כשיודעים שמה שאומרים לכם הוא לא חוקי, הם לא יעלו את זה על הכתב. אז הרבה פעמים זה מסנן, זאת מסננת מאוד טובה, למה באמת נופל עליכם ואין לכם ברירה ומה לא. דבר נוסף, אם אומרים לכם משהו ככה וזה החוק, תבקשו לראות את החוק. תבקשו שיפנו אתכם לחוזר המנכ״ל, שיראו לכם את הסעיפים. הרבה פעמים אומרים לכם על משהו, זה החוק או זה התקנות או זה חוזר מנכ״ל, כשהם אומרים את זה לא מתוך ידע, אלא כי ככה נדמה להם, וזה לא קיים, זה לא שם. אז לבקש לראות את זה. עכשיו, ודבר נוסף שחשוב לי מאוד להסביר לכם, לכם כאזרחים מותר הכל למעט מה שהחוק אומר לכם אסור. לעומת זאת, למדינה מותר לעשות רק את מה שהחוק יסמיך. זאת אומרת, מה שלא כתוב בחוק, אי אפשר. אז כשאתם אומרים, תראו לי בחוק איפה זה כתוב, הם לא יכולים לענות לכם, תראו לי איפה זה לא כתוב. כי רק הסמכות צריכה להיות כתובה. מתי אין סמכות, זה לא יהיה כתוב. לא כך עובדת מערכת המשפט. אז זה באמת על קצה המזלג, רק נושא הזכאויות והזכויות שלכם. כל מה שקשור להנגשות, אנחנו נדבר בפעם הבאה. בשבוע הבא. נכון. ואני אדבר, אני אגיד בכמה מילים לגבי השעיות והשעיות, ואם יהיה צורך נדבר על זה גם בשבוע הבא, פשוט כי זאת הרצאה מאוד עמוסה. יש חוזר מנכ״ל מאוד מדויק. חוזר מנכ״ל, תכתבו בגוגל, חוזר מנכ״ל הכלי מיטבי בחינוך. אם יש לילד שלכם זכאות לשירותי חינוך מיוחדים, ולא משנה אם זה סל מוסדי או סל אישי, הפרק היחיד שעל פיו מותר לתת השעיה או השעיה לילד שלכם, הוא פרק 5. תקראו אותו, תשלטו במה שכתוב שם, זאת ממש טבלה שמראה מדרג
תגובות. אי אפשר, אם הילד שלכם בכיתה א' להודיע לכם, כמו היום קיבלתי טלפון מאיזה אימא, הודיעו לה ביום חמישי בשעה 8:40 בערב, שלחו לה בוואטסאפ, המנהלת החליטה שמחר השעיה, יש אישור מפקחת. זה לא עובד ככה. תקראו את זה, תראו מה זה אומר, אי אפשר מיד להשעות, אי אפשר להשעות לכמות מסוימת של ימים, אי אפשר להשעות בלי תהליך מסוים, והשעיה בהי זה כשהמערכת מערבת ייעוץ רפואי שמשרד החינוך מקבל מחברה קבלנית. יקראו לזה רופא מחוזי. זה לא הרופא המחוזי שאתה מפחדים ממנו, זה שיש למשרד הבריאות ויכול להחליט אפילו על אשפוז כפוי. לא, זה הרופא שמשרד החינוך מתייעץ איתו, הוא עובד חברת קבלן, וחשוב שתדעו שבקשר לרופא הזה, שהוא לא יכול לייעץ בקשר לילד הפרטי שלו, אם לא חתמתם על מסמך ספציפי, מיוחד, שמאפשר לרופא המסוים הזה להיות מעורב בעניינים של הילדים שלכם. ולכן השהיה רפואית לצורך איזון או כל מיני דברים, אי אפשר לעשות אם לא נתתם הרשאה מיוחדת. ומילה אחרונה לגבי הנושא של תרופות, אסור לאף אחד במערכת החינוך לדבר איתכם על תרופות, לא לשאול אתכם מה הוא לוקח, האם נתתם לו את זה בבוקר, האם שיניתם תרופות. כן, לפעמים זה מאוד חשוב לדבר על זה עם הצוות, כדי שגם אתם תוכלו לקבל פידבק לתופעות לוואי של תרופה או לשינויים. אבל אי אפשר, אסור להכריח אתכם לדבר על הנושא הזה. כל מה שקשור לתחום הרפואה, היחידים שיכולים לדבר איתכם על זה הם רופאים, שלכם, רופא הילדים שלכם, או הרופא המומחה שמלווה אתכם, או הפסיכיאטר, לא מורה, לא מנהלת, לא יועצת, לא מנהלת המחוז, ואפילו לא שר החינוך. אף אחת מהדמויות האלה לא יכולה להכריח אתכם לדבר על טיפול תרופתי, ואני מאוד ממליצה, במיוחד בוועדות זכאות ואפיון, או בוועדות הצוות הרב מקצועי, לא להסכים לדבר על טיפול תרופתי. יש לכם סודיות רפואית, תשמרו עליה, תשמרו על הסודיות של הילדים שלכם. עד כאן. תודה רבה רבה. אני רק מבקשת תעשי סטופ שייר, ואני חייבת לומר שמרגשת כמו תמיד בעוצמות שלך וברצונות שלך וביכולות שלך ולהוביל את כל הנושא הזה. אני רוצה לומר משהו. זה נשמע כשרויטל מדברת עם העוצמות שלה כאילו שאנחנו יוצאים לאיזושהי מלחמה. אז אנחנו לא במלחמה. יש הבדל משמעותי בין להילחם לבין לשמור על זכות. נכון. לדעת מה מגיע לי, זה משהו שהוא חשוב ומחויב המציאות, ואתם צריכים להתכונן לכל ועדה וועדה, כאילו זו הייתה החלטה הכי חשובה בחיים שלכם. אתם עוזרים לילד שלכם, אתם מייצגים אותו, וייצוג של ילד הוא משמעותי, וצריך להתכונן, כמו שהייתם מתכוננים לכל דבר אחר. אותו דבר אני אומרת גם לגבי טיפול תרופתי. כן, אם טיפול תרופתי אחד לא עוזר, או אם אתם רוצים לתת טיפול תרופתי, תבדקו מה הטיפול הזה עושה, תבדקו מה, אם זה עובד או לא, ותבקשו חוות דעת נוספת, ועוד ועוד ועוד. שנייה אחת ברשותך, אני גם נותנת לך לשתות רגע מים, אני עושה נחתה, מפעל שלנו תעלה את השקופית שאני צריכה להעלות, ואני בכל זאת אציג שוב את הקורס שלנו, למי שיצטרף אלינו בהמשך, קורס קצב, קורס של קשב בתעסוקה, מבוגרים צעירים, 20 עד 28, אחרי שירות צבאי, אחרי שירות לאומי, לא משנה אם זה ג'נדר, זאת אומרת בנות ועוד ועוד, מוזמנים, ברגע זה מונח לכם לינק, אם מישהו חושב שהוא מכיר כזה מבוגר צעיר, זאת הזדמנות לעזור לו בנושא של תעסוקה. אנחנו יודעים על פי מחקרים שהם מתמודדים באמת, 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 עם קשיים מאוד משמעותיים להחזיק עבודה, לגשת לרעיון עבודה, והתפקיד שלנו בין היתר הוא גם להכין אותם לשם כך. אני רואה שגם נכנסו המון שאלות, כי אני רואה שם 66 הודעות בצ'אט, אז אני אשמח אם תעזרו לי עם השאלות, אבל אני רגע רוצה להגיד. אני עוזרת לך, אל תדאגי. רגע, מה שכתבה יעל. דקה, רויטל, הכל בסדר, שנייה, ראיתי גם, ככה, כל הנכסים הדיגיטליים שלנו כדי להיות בקשר, זה חשוב,
שום דבר מפה הוא כל בשבילכם והכל מבוסס מחקר. אנחנו, איך אני אומרת, אם זה קיים אצלנו, תדעו שבדקנו ועלינו וטיפלנו וכל מה שצריך לעשות. אנחנו עובדים אך ורק עם דברים שמבוססים מחקר. האתר שלנו מהווה מרכז עבורכם, תיכנסו אליו, פייסבוק נותן לכם את הכוחות, אינסטגרם נותן את הכוחות, יוטיוב, זה כל ההרצאות האלה. תעשו מנוי ליוטיוב ואז תקבלו הודעות למי ששאל, אני כבר מקדימה את זה. פשוט לעשות מנוי לערוץ ותקבלו למייל ישירות הודעה שההרצאה עלתה, טיק טוק, ואני ממש מפתיעה אתכם, ממש ממש בקרוב, פודקאסט. ונעבור הלאה, ובחנות של העמותה, תראו, לי יש מחויבויות, אני חייב לעשות אותן. משחק, המוצר של השבוע זה משחק כיפי ממש, שגם להכין ילד בבית, להתאמן בשיווי משקל, ולהיות מוכן לקראת משחק חברתי, והנה הוא פה במבצע. קהילת אנשי החינוך שלנו, חשוב שתהיו איתנו, חשוב שתקבלו את התמיכה, כל מה שקשור, ואני אומרת שוב, אנחנו מתמקצעים אך ורק בנושא של הפרעת קשב, וכמובן להיכנס לטיפ היומי בקהילת הוואטסאפ. ועכשיו אנחנו נעבור לשאלות והתשובות. אני רוצה רק לפני זה להגיד משהו ליעל. אני בת של מורה, יש לי הערכה אדירה לאנשי חינוך, בעיניי אנשי חינוך הם אנשי מערכת הביטחון, כי הילדים שלנו זה לא רק העתיד האישי שלנו, של כל הורה, הם העתיד של מדינת ישראל, הם העתודה. אבל, וזה אבל מאוד גדול, לצד הרבה מאוד אנשים שנמצאים שם, ואני זוכרת את אמא שלי ואת החברות שלה וחברות שלי מורות, לצד הרבה אנשים מאוד טובים, יש במערכת גם אנשים לא רעים, אבל שחוקים, מאוד שחוקים ועייפים. וכשבן אדם מאוד שחוק ועייף, לפעמים קבלת ההחלטות שלו ביחס לגורם, לקושי שלו, מתבלבלת. ולא בכדי, אני התחלתי לסייע להורים כמוני כשהילד שלי היה בן 3, הבן הבכור שלי. הוא השתחרר מהצבא לפני 3 חודשים, אני עדיין עושה את אותו דבר. אז לצערי, לצד הרבה אנשי חינוך נהדרים, יש הרבה ילדים שסובלים מאוד במערכת החינוך, לעתים, בגלל אנשי צוות שאין להם את הכוחות, או אין להם את היכולות, או כל דבר אחר להתנהל, ולעיתים זה לא רק הילדים שסובלים, הורים מאוד מאוד סובלים לפעמים בתקשורת מול מערכת החינוך. אם את היית יושבת לידי יום אחד, כל יום אקראי בשנה, ורואה כמה טלפונים אני מקבלת ביום, מה אחוז הטלפונים שבצד השני יש אדם מבוגר בוכה, היית מבינה למה כשאני מסבירה על הזכויות, אני נאלצת להסביר עד הקצה של הזכות. כי אם הכל היה מתנהל טוב, אז לא היינו צריכים בכלל לדבר על החוק, זה היה ברור, כולנו רוצים לטובת הילדים. למה אנחנו צריכים לדעת מה הזכויות? כי לא תמיד מקיימים אותן, לפעמים ממש ממש לא פוגעים. תמיד ההורים, לא תמיד ההורים יודעים באמת את הזכויות שלהם, אני מסכימה איתך, והרבה פעמים מתבלבלים בכל מיני ועדות כאלה ואחרות. ואז מה שאני כאשת חינוך מרגישה, זה באמת כמו שאמרה מקודם איריס, זה הלוחמנות, וזה אנחנו נגד, ואני אומרת, לא כולם אותו דבר, אני לא כזו, אולי יש כאלה, בטוח יש כאלה, גם אני הייתי עם הילד שלי בתוך הוועדות האלה, גם אני הייתי צריכה ללמוד את כל הדברים האלה, ולכן יש לי את הניסיון. ואני אומרת, כאילו, זה לא תמיד לצאת למלחמה. זאת אומרת, לא יודעת, אולי זה... אני לחלוטין לא אמרתי שזו תמיד מלחמה. תעצרו את זה, יעל, תודה. יעל, תודה. אני ממש אשמח, אני אשמחה להערות, ואני חוזרת ואני אומרת, אנחנו לא פה במלחמה. התפקיד שלנו הוא לקדם את הזכויות של הילדים שלנו. והורים לילדים עם הפרעת קשב במשך, ואני מדברת על הורים לילדים עם הפרעת קשב במשך הרבה מאוד שנים, לא נלחמו על הזכויות של הילדים שלהם. אם את תסתכלי על חלק מהטפסים, אני עדיין נלחמת שתהיה הכרה של הפרעת קשב. רק לפני מספר שנים, לאגף ללקויות למידה,
נוספה התוספת של הפרעת קשב. זה לא סתם. ואני ישבתי כנציגת פיקוח בוועדות השמה. אני אשת חינוך מיוחד. קודם כל, במהות שלי, אני לא סתם פה. ואני אומרת לכם שהתפקיד שלנו זה שכשהורים נכנסים לוועדה, הם צריכים לייצג את הילדים שלהם. ולדעת בדיוק מה מצופה מהם, ועם כל הכבוד לאנשי חינוך, ואני התחלתי ופתחתי, ויש קהילה שלמה שאני מקדמת אותה, ואני מפרגנת לאנשי חינוך, ואני כל פעם אומרת, אלה האנשים, אבל לא כולם כאלה, ולא כולם רואים את אותו דבר, ולכן אנחנו פה, ואנחנו נמשיך לתת כוחות להורים. תודה. אני מתחילה. אני אשמח לדעת על ילד על הרצף שמאובחן גם עם הפרעת קשב, מה הזכויות בכיתת התקשורת ובכיתה הרגילה. אני לא יודעת אם את רוצה להתייחס לזה, רויטל. אני רק אומר באמת ככה, כשהצגתי את עצמי לא אמרתי הרבה, אבל אני אימא לשני אנשים צעירים, אלעד בן 21, מיקה כמעט בת 19, שניהם גם אוטיסטים, גם עם הפרעות קשב משמעותיות, כמו של אימא שלהם, למדו כל השנים במסגרות חינוך רגילות, סיימו תיכון, בגרות, אלעד השתחרר מהצבא, מיקה תכף מתגייסת, ובאמת לאוטיסטים עם הפרעות קשב, לפעמים נדמה שבגלל שהם מקבלים תמיכות שקשורות לאוטיזם, אז קצת הולך לאיבוד הנושא של הפרעות הקשב, אבל הפרעות הקשב, אני יכולה להגיד לכם, לפחות מהבן שלי, הוא תמיד היה אומר, זה הדבר שהכי מפריע לו, יותר מהאוטיזם, יותר מהכל, זה מפריע לו, במיוחד שאנחנו מדברים על מסגרת לימודית. אז מאוד חשוב, כשאנחנו נמצאים גם בוועדת זכאות ואפיון, וגם בוועדת הצוות הרב מקצועי, להתייחס בצורה קונקרטית לקשיים של הילדים שלנו בשל הפרעות הקשב. הן הרבה פעמים, למרות כמו שאמרתי, השכיחות הגבוהה, זה נראה כאילו איזה משהו כליל כזה, מה יש לו הפרעת קשב? לפעמים הפרעת קשב זה משהו באמת מגביל, שמהווה חסם מאוד גדול בפני לימודים. אני יודעת כמה לי היה קשה ללמוד. רויטל, אני אעצור אותך כאן. אני ממש בקרוב אפרסם מחקר שאנחנו עשינו על ההשפעות של הפרעת קשב בנושא של תעסוקה, בנושא של נהיגה, בנושא של תאונות בבית, בנושא של זנות, בנושא של אסירים, בנושא לא של... לא צריך ללכת רחוק, אסירים יש 80% אסירים, 56. אנשים עם הפרעות קשב או לקויות למידה, 80% עם שניהם. בדיוק, 56% עם הפרעת קשב. ואני חייבת לומר לכם, 3 מיליארד דולר בשנה, זה הסכום המדויק שמדינה הוציאה על כל מה שקשור לנושא של הפרעת קשב, וזה מבלי לחשב את כל הפגיעות הנוספות, זה רק של האדם עצמו. זאת אומרת, זה לא אותו בחור שאנס, מה קרה לאותה, סליחה, על הנאנסת, אלא רק עליו, על הישיבה שלו בכלא וכו' וכו' וכו'. ולכן וגם הראינו, כלכלית, מה קורה אם אנחנו כמדינה נשקיע בחינוך, במניעה, בהדרכה, בליווי, בלעזור, כמה אנחנו נחסוך. אני רוצה רגע לחדד למי ששאל מה המענים בכיתת תקשורת. אני רוצה להגיד ככה. קודם כל, לא בטוח שכיתת תקשורת היא המקום הנכון לילד שלכם. אני ברמה האישית, אני רויטל, חושבת שכיתות תקשורת, אם הייתי צריכה לוותר היום על סוג אפיון אחד של מסגרות, זה היה מסגרות התקשורת. כי ילדים עם אוטיזם, בדרך כלל זה לא רק אוטיזם, ובטח במערכת החינוך, הסיווג שלהם צריך להיות בהתאם לקשיים שמלווים את הלימודים שלהם. אז אם אני הייתי אתם, לא בטוח שהייתי מבקשת כיתת תקשורת. הייתי מתעקשת על כיתת לקויות למידה או על כיתה רגשית. יגידו לכם שאי אפשר ו-ASD אפשר, אז אני אומרת לכם שאפשר, ואם יש בעיה תפנו, או כמו שתגידו להם, תראו לי איפה כתוב שאי אפשר. אז לא בטוח שכיתת תקשורת היא המקום הנכון. באופן טכני, עקרוני, כשבונים את התלה, אמורים להתייחס לכל החלקים אצל הילד, כולל למה הצרכים שלו, במה שנוגע להפרעות הקשב. בפועל, אני יודעת שזה לא תמיד קורה, ולכן אני אומרת לכם ההורים, תתעקשו גם בוועדה לקבל מספיק תמיכות כדי שזה יהיה, אבל גם בפילוח ובבניית התלה או הטכי, להתעקש שהחלק הזה של הפרעות הקשב יקבל מענה בתוכנית, להתעקש מה הקושי,
מה המטרה לגביו, מי אחראי על, על העבודה על זה, וחייבים לתת לזה מענה, אחרת זה, הבן שלי אומר, זה כמו בצל, זה כאילו לא מתחילים לקלף בכלל, אי אפשר להגיע פנימה. אשמח לדעת על הזכויות לעניין ויסות רגשי שמתלווה להפרעת קשב, האם יש איזשהם זכויות ספציפיות? אנחנו מדברים על החינוך, אז השאלה היא בחינוך, אז אני יכולה להגיד שכשאני מלווה הורים, לפעמים אחד הדברים שאנחנו מתעקשים עליהם זה באמת מרפא בעיסוק, וההתעקשות שלי זה שגם אם בית ספר מסוים מלווה אותו מרפא בעיסוק מסוימת, אני מתעקשת להגיע למתיה ולבדוק האם יש להם שם מישהי שהיא מרפא בעיסוק שההתמחות שלה היא ויסות חושי או בשפח ויסות רגשי, לפחות שתיתן הנחיה, ואם אין, אני פונה לאגף לחינוך מיוחד של משרד החינוך, מעלה את הבעיה ומסבירה שפה יש קושי מסוג מסוים, וגם אם אין במתי אשת מקצוע שיכולה להיות אשת המקצוע שעובדת עם התלמיד או מלווה את הצוות, שתהיה אשת מקצוע מטעם האגף לחינוך מיוחד, שתוכל ללוות את הצוות, גם אם לא פעם בשבוע, אז פעם בחודש או פעם בחודשיים, ולתת הנחיה מדויקת לתחום הזה. אבל בואו, אני לא משלה אתכם ולא משלה אותי, בשירות הציבורי חסרות היום, חסרים וחסרות היום, יותר מ-8,000 מטפלים ומטפלות במקצועות הבריאות. נכון. גם במגזר הפרטי חסר, אבל בטח חסר במגזר הציבורי, אז תתעקשו, כי אם לא תתעקשו בטוח לא יהיה, ואם תתעקשו יש סיכוי שכן יהיה, ואני רוצה להגיד עוד משהו בעניין הזה, הרבה פעמים בתלמידים משולבים אומרים, אין בשילוב, יש רק בחינוך מיוחד, זה לא נכון. לא רק שהזכאות היא שווה, יש החלטת ממשלה שקובעת שצריך לתת עדיפות לשילוב. תתעקשו מול המתיה, תתעקשו מול הפיקוח, זה פשוט עניין של אסרטיביות והתעקשות. רציתי לשאול בנושא של התאמות בבגרויות לילדה עם הפרעת קשב. חבר'ה, אז על לדייק את התאמות המוצג. נדבר שבוע הבא. עם אפילפסיה, שבוע הבא, כרמית, תצטרפי אלינו. סל מוסדי מגישים דרך בית ספר, איך עושים את זה? סל מוסדי אנחנו פונים, אפשר לפנות בבקשה בכתב למנהל או מנהלת בית הספר שהם יו"ר הוועדה, או באמת בשיחה עם היועצת או עם המורה, אם כולם מסכימים, אז באמת לייצר איזושהי פנייה פנימית של תוך בית הספר לקיים את את הוועדה הזו. לוועדת אפיון וזכאות מחייבים טפסים מבית הספר, בית ספר חייב להגיש לוועדה, אני ביקשתי במייל בבית ספר, מבית ספר להגיש, הם לא הסכימו בלי זה. אבל זה, אני אומרת עוד פעם, זאת לא עבודה שלך. תפני בבקשה ליו"ר הוועדה, תפני או תפני מי שכתב את זה, ליו"ר הוועדה, השמות של כל יושבי ראש הוועדות נמצאים באתר של משרד החינוך, ואם לא של היו"ר, אז של היו"ר העירוני, אם יש, נגיד בתל אביב, יש הרבה יו"רים, אז יש כתובת של, יש פרטי קשר של יו"ר אחד, ולהגיד, אני ביקשתי ועדה, ומי שזה לא יהיה, זה בדרך כלל ברשות המקומית, לא מוכן לפתוח את הוועדה, כי בית הספר לא שלח מסמכים. אתה יור מטעם משרד החינוך, זאת הסיבה שיש יור מטעם משרד החינוך, כדי שתהיה לו סמכות, תדאג לזה, זה לא בעיה שלי. אני תמיד אומרת להורים, אתם בדקתם בבנק, אולי קיבלתם משכורת החודש ממשרד החינוך? אתם, יש דברים שאתם לא צריכים לעשות. יש בשביל זה יור, שהיור יטפל בזה. ואל תשכחו שבוועדות האלה יושב נציג הורים שאמור לדעת גם להגיד לכם את זה. זאת אומרת, זה התפקיד שלו, ואני אומרת את זה כמי שישבה בזמנו בוועדות השמה. אשמח לדעת את הזכויות של ילד עם דיסגרפיה והפרעת קשב, בן 10, מה ההתאמות והזכויות. אז עוד פעם, על התאמות אנחנו נדבר בפגישה הבאה. אני רק אומר באופן עקרוני, בפגישה הבאה, זה בשבוע הבא. בשבוע הבא. כן, כן, שבוע הבא, אני רק אומר בגדול, אני מזמינה אתכם כבר לעשות גוגל, תכתבו תקנות נגישות פרטנית לתלמיד ולהורה, בבקשה. לכו לקרוא, כן. אוקיי, מחייבים את המסמכים ומחייבים להעלותם למערכת אחרת אין ועדה, אני ביקשתי ועדה חריגה, זו אותה אתי שמדברת כל הזמן, אז אתי... תפני ליו"ר, תגידי שזה לא התפקיד שלך ואת מבקשת ממנו לעשות את תפקידו, זה התפקיד של היו"ר, פעם יו"ר היה עושה עוד דברים, מהתיקון לחוק זה התפקיד של היו"ר, הוא עוסק אך ורק בוועדות, זה התפקיד שלו, בשביל זה הוא שם. אבל איך ניתן לקבל מהם משהו בלי שהם ראו מסמכים?
מה זאת אומרת? כאילו, לוועדה אם, עצמה, כן. לוועדה עצמה, תצטרכו להגיע עם מסמכים. אגב, אם זו נכון. ועדה בזום, שייתנו לכם לשתף מסך ותראו את המסמכים. אם זו ועדה פרונטלית, אתם יכולים להגיע איתם ביד. אתם לא חייבים לתת אותם כדי שהם יעלו למערכת. אמרתי, אני רויטל ברמה אישית לא נותנת מסמכים רפואיים. אני רוצה לומר משהו, זאת הזדמנות, סליחה, רויטל, שלא קשורה, אבל קשורה. כשיש לכם ילד עם הפרעת קשב, סליחה, אם אתם הורים עם הפרעת קשב, לאחד מכם יש הפרעת קשב, אז אין לי שום, אני לא מקבלת שום דבר מחברות ביטוח, אבל אחד, תעשו ביטוח לילד, ביטוח בריאות, מה אכפת לכם? כי מרגע שאתם תתחילו עם אבחונים, יגידו לכם שתהיה החרגה. אז בואו, מההתחלה, תלמו קצת כסף, כל חודש, אבל בסוף אתם תקבלו את זה בגדול. הדבר שני, תפנו קלסר, זה לא חייב להיות קלסר מאוד יקר, וכל מסמך, לא משנה איזה, ואיזה איש מקצוע נותן לכם, תכניסו לתוך הקלסר. הילד אגב, שלכם לא נותן לכם. קלסר, אתם תצטרכו באיזשהו שלב תיקייה גדולה. כן, כן. ואני רק רוצה לחדד לאור השאלה שראיתי שקפצה פה של לניר, אני לא אומרת לא לשתף עם בית הספר את המסמכים, זה מאוד חשוב שהם יכירו את הילד, אחרת איך יוכלו לעזור לו? אני רק אומרת, אני את המסמכים לא משאירה בידיו של אף אחד אחר, לא בתוך מערכת ממוחשבת ולא בתוך תיקייה פיזית בבית הספר, זה הכל, אני מוכנה להביא אותם איתי כמה פעמים שרוצים. נכון. ואני ממש אומרת לכם, תאספו את המסמכים האלה כי הם מגיעים לפסיכומטרי והם מגיעים ללימודים אקדמיים והם צריכים להוכיח כל מיני דברים שהיו כשהם היו ילדים והם לא יודעים איפה זה. אז הילדים שלכם יודו לכם על מה שאני מבקשת מכם לעשות עכשיו. אשמח לדעת מה עושים כשהגרוש מסרב לטיפול תרופתי לילדה עם אבחונים של ADHD ולקויות למידה שהתחילה כיתה ו' ויש לה פערים משמעותיים בכיתה. אז אני אומר שני דברים, אני תכף אתייחס לטיפול הרפואי, אבל אני רגע רוצה להתייחס באמת להורים גרושים ופרודים בתוך המערכת, כשיש קונפליקט בעצימות גבוהה בין ההורים. חוזר מנכ״ל קובע שחייבים להתנהל במקביל מול שני ההורים. זכותכם שיקיימו ועדה בנוכחותכם בלי הצד השני, ובנוכחותו בלי הצד השני בלעדיכם. זאת אומרת, לכל הורה בתוך הקונפליקט יש זכות להתנהל מול המערכת. הם יצטרכו אחר כך, להם תהיה בעיה קשה לראות מה הם עושים, אבל עצם קיום הוועדה או הפגישה, אי אפשר להכריח אתכם לשבת עם בן או בת הזוג, אם יש קונפליקט בעצימות גבוהה. אני מאוד מקווה שהורים שמתגרשים עם כל העצב בזה, לפחות למען הילדים, יוכלו לקבל החלטות משותפות, אבל אם לא מצליחים לקבל החלטות משותפות, חוזרי מנכ״ל קובעים, שצריך לפנות לבית המשפט ולקבל הכרעה שיפוטית. אם אתם מלווים על ידי הרווחה, לפעמים יש עו"ס לחוק נוער, ואז היא יכולה לקבל החלטות מעין שיפוטיות, אבל באופן עקרוני, בית הספר או משרד החינוך באופן יותר כולל, לא יכולים לבחור איזה צד מתאים להם. אם ההורים נמצאים בקונפליקט, אתם תאלצו לקבל הכרעה שיפוטית. אותו דבר, לגבי טיפול תרופתי, אם אחד ההורים חושב שילד צריך טיפול תרופתי ובן הזוג השני לא מאפשר, או טיפול רגשי שהרבה פעמים זה הקושי הגדול, אין לכם ברירה אלא לבקש הכרעה שיפוטית. אני אין לי דרך אחרת לעזור. אני רק רוצה לומר שכבר היו תקדימים שבית משפט קבע שמכיוון שהילד זקוק לטיפול תרופתי והגרוש או גרושה, לא משנה מי, סרבו לתת, הוא נתן החלטה שחייבים לתת, שזה פוגע בהתפתחות הנורמטיבית של הילד. אני מבקש לקבות את המיקרופון שלא יפריע, תודה. האם אפשר להגיע לוועדת אפיון וזכאות לילד עם הפרעת קשב בלבד, ללא סעיפי אבחון נוספים? תראי איפה אנחנו. אז אני אומרת שוב, כן, אפשר, אבל זה יכול לקרות אך ורק אם הפרעת, באמת הפרעת הקשב היא כל כך מהותית שהיא דורשת משאבים מרובים כדי לעזור לילד. זאת אומרת, צריך להיות איזשהו סף. העובדה שיש לנו הפרעת קשב לא אומרת שאנחנו צריכים ועדה שבה מקבלים גם טיפולים וגם שעות הוראה וגם לפעמים באמת המשאבים שיש למנהל או מנהלת בית הספר הם משאבים מספיקים. אבל אם אתם רואים שבית הספר לא מצליח לעזור לילד שלכם,
או אתם לפני כניסה לבית ספר, ואתם יודעים מההיכרות עם הילדים שלכם, שלא משנה כמה שעה, שעתיים שבית ספר יכול לתת מתוך הסל המוסדי, זה לא מה שיפתור את הבעיה, בהחלט, תבקשו ועדה. אני רואה שיעל את עונה פה וזה נחמד, אז אם את עובדת במשרד החינוך אז את מוזמנת לעשות שם לובי לטובת הנושא הזה כמה שיותר, ואם את לא, אני מחפשת רכזת תוכניות חינוכיות. האם אפשר לבקש העברה מבית ספר, על הדרך אנחנו נעשה גם קצת עבודה, האם אפשר לבקש העברה, לבקש העברת בית ספר אם בית הספר לא נותן מענה ראוי? בהחלט כן, וזה משהו שממש חשוב לי להסביר, כי יש לא מעט ילדים שכל שנה שאני עוזרת להעביר אותם בית ספר, כולל באמצע שנה, אני מאוד מאמינה בזה, ברמה אישית עברתי 3 בתי ספר, בבית הספר האחרון, מאחר ולא נותרו יותר בתי ספר היסודיים בעיר, עברתי כיתות כל שנה, אמרתי מופרעת קשב, אבל זה מאוד חשוב, זה נותן, הרבה פעמים זה הסיכוי היחיד של הילד הזה, או הילד או הילדה האלה, להתחיל מחדש בעיניים נקיות, גם של ילדים וגם צוות, כי לפעמים באמת הגענו לקצה, ואז הדרך לעשות את זה היא שוב, הכל בכתב, להגיש בקשה למנהלת מחלקת החינוך ברשות המקומית, יש טופס, אפשר, אני מוכנה להעביר אותו לאיריס, והיא תוכל לשלוח אותו למי שצריך, יש טופס שאפשר להוריד אותו מהאתר של משרד החינוך, אבל לא חייבים את הטופס, סבתא שלי אומרת, תכתבי על צטלה, תכתבו מסמך, קובץ וורד, בגלל הסיבה הזו והזו, הגענו למצב הזה והזה, ובשל כך אנחנו נמצאים במצב, בדרך כלל זה עניין של משבר אמון, עם הצוות או עם בית הספר, ואנחנו מבקשים העברה. מחלקת החינוך בעיר יכולה לקבל או לא לקבל את ההחלטה, אם לא מקבלים את ההחלטה, וזה אגב גורף לכל דבר של כל רשות של המדינה, בין אם היא רשות מקומית או רשות ממשלתית, כשאתם מקבלים סירוב, חובה לנמק את הסירוב. הנמקה לגופו של עניין, לא כי חשבנו שזה לא מתאים, זה לא הנמקה, בסדר? חייבים לקבל נימוק, ועם ההחלטה והנימוק האלה, אתם מגישים בקשה למנהל או מנהלת המחוז שבו אתם גרים, ולה יש זכות לקבל החלטה שיכולה לכפות העברת מסגרת, ואני יכולה להגיד לכם שבשנה שעברה כפינו העברת מסגרת בלא מעט ילדים, ואנחנו בדיוק שבוע שלישי ללימודים, אבל כבר נמצאת בתהליך אחד של לפני לפנות למנהלת המחוז כדי לכפות העברה. לצד זה אני ממש אומרת, ואני מסכימה עם רויטל, אבל תמיד לנסות ולראות איך בכל זאת אפשר, אני מניחה שכשמעבירים ילד אז אין ברירה, אבל באמת באמת לא להותיר מצב שהעבירו אותי, שאני לא הצלחתי כי התחושה הזאת עוברת, אז באמת לא מהר, אלא באמת לנסות לעשות את כל המאמצים. נכון. מה עושים? גם אם, זה, אני אומר, גם אם זה לא נראה ככה, בין ההכשרות שלי אני גם מגשרת, ואני מאוד מאמינה בהליכים של גישור. זה לא בואו כל אחד יוותר לא, קצת לא, גישור. ברור, ברור זה באמת לחלוטין. להבין מה קרה פה. נכון, באמת, אבל להפעיל שיקול דעת, בואו נעצור שלי האימפולסיביות, נגיד רגע, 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 מה אני יכול לעשות על מנת שהילד שלי כן יישאר במסגרת ויהנה מנה, כי אני אומרת לכם, אנחנו פוגשים בעמותה מבוגרים שאומרים, עברתי 3 בתי ספר, עברתי 10 בתי ספר, אני כישלון, עד עכשיו אני כישלון, אנחנו, וחבל, כי זוכרים את זה, אנחנו נתקלים בסיפורים בעמותה של אנשים שזוכרים מה המורה אמרה להם בכיתה ב', באמת, והיום מנהל החברה רצינית, אבל כשאני מדבר איתו, הוא חוזר להיות הילד ההוא בכיתה ב' שהמורה אמרה לו את מה שאמרה לו. מה עושים כשילד עם קשיי קשב, קשיי ויסות, קיבל קוד של הפרעות התנהגות, ללא כל הצדקה, וסל של 2.2 שעות? אז ככה, קודם כל, תגישו השגה. הייתה ועדה, קיבלתי מפיון שאתם לא מסכימים איתו, תגישו השגה. כדי שיהיה אפיון של הפרעות התנהגות, זה מילה אחרת לערעור, כן, זה מה שאמרתי, שבניגוד לתיקון ב-2002 שהתייחס לבגצים, התיקון הזה בעצם עשה קצת החלפת מושגים,
במקום ועדת השמה, ועדת זכאות ואפיון, במקום ערעור, השגה, במקום ועדת שילוב, ועדת צוות רב מקצועי, זה קצת סמנטיקה, אבל כן, זה ערעור. קצת בלבלו אותנו. נכון, אז להגיש ערעור, כי כדי שיהיה כתוב שם הפרעות התנהגות, צריך או מסמך רפואי, או טופסולוגיה מאוד ארוכה, אי אפשר סתם להחליט שזה הפרעות התנהגות, אל תסחבו איתכם את הכותרת הזאת, היא מאוד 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 תגביל, גם אחר כך בהמשך, כי כל מנהל מסגרת שיראה ילד שמגיע עם הפרעות התנהגות, נכנס לדריכות, וחבל, ממש חבל. מה עושים? קיבלתי פרוטוקול, אבל מסרבים לתקן את השם של הילד. לפנות למנהלת המחוז. כי כל הוועדות, בעצם האחריות על כל הוועדות, האחריות הסטטוטורית, יושבת אל מנהלת המחוז. שוב, לפנות בכתב. לא טלפון, בכתב. בכתב, המייל של כל מנהלי המחוזות נמצאים באתר של משרד החינוך. למה מבקשים מאיתנו עכשיו שוב ויתור סודיות בבית הספר, כיתה ב', כולל צפייה של פסיכולוגית, מה זה אומר? אני לא חותמת אף פעם על המסמכים הגורפים האלה, אני יכולה לשתף אתכם שהשנה שלחתי שוב פנייה ליועץ המשפטי של משרד החינוך, לשאול מדוע אחרי שכבר היה דיון על זה בכנסת, והכנסת הסכימה איתנו שאי אפשר לבקש מהורים לחתום על צ'ק פתוח של ויתורי סודיות, זה הרי ויתור סודיות מאוד גורף, אני מוותר בתחום הזה והזה והזה והזה, להעביר כל מידע על הילד או הילדה שלי לתחום זה וזה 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 וזה, ואתה חותם על זה כשזה ריק. אז אני לא חותמת, ואני אומרת להם, אתם רוצים ממני משהו ספציפי? אני, באמת, אני, למרות שזה ככה, אולי נראה ככה, אני אדם מאוד משתף פעולה, תגידו לי מה אתם מבקשים, מול איזה דמות, לאיזה עניין, ולכמה זמן. תמיד, גם כשאתם חותמים על ויתורי סודיות, תגבילו אותם בזמן. למרות שאני ככה אשתף אתכם, שמבחינה משפטית הם תקפים לשנה, אבל תגבילו אותם בזמן, שיהיה ברור. אצלנו ועדת הזכאות היו בזום, ולכן כל המסמכים היו צריכים להגיש מראש. לא, אמרתי, תבקשו לשתף מסמכים ב-share screen. מה עם הקריטריונים של ועדת אפיון וזכאות לקבלת תמיכות עבור ילדים עם הפרעת קשב ביסודי? טוב, אמרתי, תסתכלו בנספח 10 של חוזר המנכ״ל שעוסק בוועדות זכאות ואפיון, יש שם טבלה שאם אתם יושבים איתה, היא ממש, אני ככה... אני, כדי שלא יגידו שאני דוחפת משהו, אני כתבתי את הטבלה הזאת, את הנספח הזה, היא מפרקת ממש לגורמים, זה משהו שאנחנו מכירים כהורים לילדים הפרעות קשב, היא מפרקת את היכולת להבין מה הילד צריך, זאת אומרת, היא שואלת במקום כזה, נגיד, בשיעור שיש הקנייה, כמה תמיכות צריך הילד מבחינה רגשית כדי להיות מסוגל להיות שם, כמה תמיכות מבחינה פיזית הוא צריך כדי להיות שם, כמה תמיכות מסוג כזה וכזה, או בשיעור שבו יש עבודה בקבוצות, איזה או כמה תמיכות צריך כדי, וזאת מטריצה, שאם אתם עוברים עליה ואתם רואים שהילד שלכם זקוק להרבה תמיכות ברוב המקומות האלה, אז כנראה אתם צריכים ועדה. איזה סוגי תמיכות אפשר לקבל מהסל המוסדי? תראו, זה אף פעם לא מוגבל. התמיכות יכולות להיות טיפול ממקצועות הבריאות, קלינאי תקשורת, מרפא בעיסוק, טיפול רגשי ממיליון סוגים, CBT, יש כל מיני טיפולים. זה יכול להיות הוראה מותאמת, אני לא מוכנה לקרוא לזה הוראה מתקנת, אנחנו לא מתקנים אף אחד, במיוחד שאחרי הורדנו את המשפט של לתקן את הילד. זה יכול להיות הדרכה לצוות, לפעמים הדרכה לצוות, הדרכה קבועה לצוות, היא הדבר שילד הכי ירוויח ממנו. נכון. זה יכול להיות כל דבר שנותן פתרון לקשיים שאיתם מתמודד התלמיד הזה. אגב, זה יכול להיות דברים שבכלל אין להם ערך של משאבי כסף. אם אנחנו קובעים בטכי או בטלה, כדי שגם כל המורים ידעו, ולא רק המחנכת, אלא כל חדר מורים, שילד מסוים צריך לצאת פעם או פעמיים במהלך שיעור להתעוררות, וזה משהו קבוע, אז זה הטיפול הכי טוב שהוא צריך, הוא צריך לצאת להתעוררות. או אם הוא צריך, אז יש כל מיני שיטות ודרכים, הצרכים של הילדים שלנו הם לא רק כאלה שעולים כסף. לא הבנתי את רמת התפקוד, מה נחשב גבוה, 1 או 4? זוכרת בטבלה שהראיתי. כן,
ארבע זה בעצם מי שצריך הכי הרבה תמיכות, אחד זה מי שצריך הכי פחות תמיכות. מהמם. נשמע כמו מסורבל בסרבול בירוקרטי שצריך עורך דין מולם, וזה קצת מקומם כי זה לא ביטוח לאומי, זה זכות בסיסית לחינוך שווה לבעלי מוגבלויות. מסכים איתך. לאנשים עם מוגבלויות, האנשים תחילה. איך קובעים את רמת התפקוד? ככה, אין לי באמת, אני אגיד עוד משהו, זה אין נורא, דבר זה כזה, נורא. אני אין צוחקת דבר כי זה כזה רמת נורא. תפקוד. כששואלים אותי מה רמת התפקוד של ילד, אני אומרת, סליחה, מה רמת התפקוד שלכם? תפקוד קוגניטיבי, תפקוד של תפקודים ניהוליים, תפקוד רגשי, מה זה רמת תפקוד? א', יש המון תחומים בחיים שלנו, וב', רמת תפקוד זה דבר לבילי, הוא משתנה. בבוקר אני לא מתפקדת כמו בערב, בקיץ אני בטח לא מתפקדת כמו בחורף, אם הייתי עכשיו עם חברות והיה לי נורא כיף, אז יכול להיות שזה יסחוב אותי כמה ימים קדימה, ואם היה השבעה באוקטובר, אז לא תפקדתי במשך, מה זה תפקוד? מה זה תפקוד? אני אישית, אני רויטל, לא מוכנה לרדת לפסים האלה, ואני גם אגיד לכם שהיקף הסל, תודה למי שכתב, היקף הסל לא קשור לרמת התפקוד. בכל רמת תפקוד יש מינימום וממנו השמיים הגבול. אתם יכולים להיות ברמת תפקוד אחד, שזה כאילו תפקוד מאוד גבוה, whatever it is, ולקבל סל 30. בסדר? איך קובעים, אפשר לעשות המשך זכאות ללא ועדה? אפשר לעשות המשך זכאות ללא ועדה, זה רק במצבים שבהם אתם לא רוצים לשנות כלום בזכאות. לא את האפיון, לא את רמת התפקוד, לא את היקף התמיכות, כלום, להשאיר ככה. הדבר היחיד שיכול להשתנות בלי קשר לוועדה, וזה מה שכחתי להגיד לכם, זה סוג המסגרת. סוג מסגרת אפשר לשנות בלי צורך בוועדה. פעם היה צריך ועדת השמה גם כשרציתם לעבור בין סוגי מסגרות. היום לא. כל מה שצריך לעשות זה להגיש עד ה-25 ליוני בקשה לשינוי מסגרת, ובשנה הבאה אתם במסגרת אחרת. אתם לא מבקשים, זה לא דיון. אתם מודיעים על בחירה שאתם במסגרת רוצים. אחרת. נכון. מהמם. האם הילד חייב להיות בוועדה? לא. אתם ההורים מחליטים האם הילד יהיה בוועדה, זו בחירה שלכם. יש ועדות שבהם אני חושבת שחשוב שילד יבוא, אם יש בהם משהו שיכול להעצים אותו, או שהוא ילד מאוד ורבלי, שהחלק של סינגור עצמי מאוד חזק אצלו, אז כן, אז חשוב שיבוא. ועדה שהולכת להיות פיצוץ, אני לא מכניסה את הילדים שלי למקומות כאלה, זה, מבוגרים שמתווכחים זה לא מקום לילדים. מה דין העודפים מהסל האישי של פילוח, זה ממש מעניין, של הפילוח בתמיכות, אם לא ניצלתי זה לא עשיתי. החוק קובע בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, זה כתוב, אני, דאגנו לזה בחוק, דאגנו. אני והורים כמוני ישבנו בכנסת ודאגנו. אסור לבזבז ולו 0.01 מהסל האישי של הילד. הרבה פעמים אתם תשמעו, וזה שוב, כמו המערכת שבנו שחייבים לעשות וי כדי שיהיה ויתור סודיות כדי לקבל ועדה, ואמרנו שזה לא בעיה שלכם, אז במערכת הבנויה לא משהו הזאתי, מאפשרים רק מספרים עגולים. למרות שבחוק כתוב שחייבים להשתמש בחלקי נקודה, למה? כי מי שאחראי על התקציבים במשרד החינוך רצה לאפשר, שזה רעיון טוב, תמיכות משותפות. זאת אומרת, אם אני מקבלת תמיכה פרטנית, אז אני נותנת את כל השעה. אבל אם אני ועוד ילד ועוד ילד מקבלים תמיכה קבוצתית, אז כל ילד מביא רק שליש שעה. אז לצורך העניין הזה אפשר להשתמש גם בחלקי שעה, אבל המערכת היא לא יודעת לעבוד עם חלקי. אז התשובה שלי תמיד כשזה קורה, זה שהמתיה או מנהלת בית הספר מוזמנים לעשות השלמה לנקודה מלאה למעלה, כי החוק אוסר עליהם לבזבז את ה-0.01 נקודה שנשארה לי. תודה רבה על המידע. בוועדת פילוג ביקשתי שעה של טיפוח רגשי מתוך סל אישי. הגיע לילד מרפא במוזיקה, שילד בשלב מסוים לא רצה את הטיפולים. הוא לא אוהב מוזיקה. איך אני אספר לכם משהו על זה, כן. אם בית ספר צריך לתת טיפול חלופי, כי פשוט קרה ששעה אחת כל כך יקרה, פשוט הלכה לפח. האם היה נכון, אז בית ספר... אז אני רוצה להגיד את זה. כשאתם נמצאים בוועדת הפילוח ומדברים על סוגי התמיכות, אל תסתפקו באמירה
שעה של טיפול רגשי. איזה טיפול רגשי זה יהיה? מי ייתן אותו? הבן שלי, וזה, אני תמיד מספרת את זה, קיבל, שזה היה מצוין לו, בתחילת כיתה א', טיפול באומנויות עם בחורה מהממת. כמה חודשים לתוך השנה, פתאום הייתה רגרסיה התנהגותית בלתי נסבלת. מה הסתבר? הבחורה יצאה לחופשת מחלה מאוד מאוד ארוכה. אף אחד לא שיתף אותנו, וכדי לתת לו את השעה, נתנו לו מטפלת במוזיקה. אבל אנחנו מדברים על ילד עם רגישות שמיעתית, מהסרטים, כשהוא היה קטן היינו אומרים שהוא שומע מסעיות נתניות בצפת. לילד הזה נתנו טיפול במוזיקה, הייתה הידרדרות תפקודית. עכשיו אל תסכימו לזה, אם אתם יודעים מראש שלילד שלכם יש רגישות שמיעתית, תגידו את זה בוועדת הפילוח, לא טיפול במוזיקה. תגידו גם איזה טיפול אתם רוצים. עכשיו יכול להיות שיגידו לכם, תראו, אבל לבית הספר שלכם מגיעה רק מטפלת באומנות, והילד שלי לא אוהב לגעת בדבק, אז הוא לא יעשה טיפול באומנות, נכון? תתקשו, כמו שאמרתי קודם, לאיזה, לבית ספר לידינו או לגן לידינו, הרבה פעמים לאשכול גנים ליד, מגיעה מטפלת, איזה מטפלת זו? שתבוא לשעה לפה. עכשיו, אני יודעת שיש בעיה, ואני יודעת שהבעיה היא בדרך כלל שהמטפלות, בצדק, לא מוכנות להיות כמו פורפרה בין מסגרות חינוך, כי משרד החינוך לא משפה אותם, לא על ביטול הזמן בנסיעות, ולא על הדלק, ולא על שום דבר. אבל אם תעשו את זה באמת בהידברות מול המתיה, אני מבטיחה לכם שברוב הפעמים יימצא פתרון לעניין הזה. אז נכנסת פה שאלה למתיה. מה עושים, תקשיבו, אתם בדקתם איתה את השאלות, ככה זה עובד. מה עושים אם המתיה טוענים שאין להם אנשי צוות, ואז שהילד לא מקבל כלום, או לא מקבל את מה שהוא צריך? כן, זה קורה. אנחנו יודעים שיש בעיה, ואני אומרת עוד פעם, הבעיה הגדולה יותר היא שמשרד החינוך פועל בניגוד לחוק, לאמנת האום, להחלטות ממשלה, ונותן שירותים קודם לבתי ספר לחינוך מיוחד, אחר כך לכיתות חינוך מיוחד, ואת השאריות, הפירורים שבסוף לילדים משולבים. זה לא אמור להיות ככה, זה אמור להיות הפוך, כי אמורים לתעדף את השילוב כדי שאנשים ירצו להיות בשילוב, אבל אם נותנים הרי את הכל בצד השני, אז מי יישאר פה? זאת אגב גם אחת הסיבות שיש כל כך הרבה ועדות, כי אנשים מתייאשים מהחינוך הכללי. אז אם זה קורה, ושוב, הכל בכתב, להוציא מכתב למנהלת המתיה, אנחנו יודעים שצריך לתעדף את השילוב, אנחנו מבקשים לתעדף את הצרכים של הילד שלנו, לשלוח, אם זה לא הולך, לשלוח מכתב למנהלת המחוז, ולשתף אותה במה שקורה, ואם זה לא הולך, לפנות למבקר המדינה. אני רוצה להגיד לכם שבשנים האחרונות ילדים הצליחו לקבל טיפולים רק אחרי שהתקבלו פניות אצל מבקר המדינה, וכדי שזה לא יקרה יותר, המתיה בשנה שאחרי נתנה טיפולים לילדים שההורים שלהם התלוננו. בן שלי עבר ועדת אפיון וזכאות בגן בגיל 5, ובשנה שעברה כשבכיתה ב' עשו לו רק ועדת פילוח ולא חידוש ועדה, זה קביל? שוב, באיזה כיתה הוא היה? הוא היה באלף, לקראת אלף, עשו לא, לו הוא היה ועדה? בגן, הוא היה בגן. כן. בשנה שעברה בכיתה ב' עשו לו רק ועדת פילוח ולא חידוש ועדה, זה קביל? ועברו 3 שנים? כן. אם אנחנו מדברים על השנה של המלחמה, 5 כבר... וב', רגע, אושרת את פה? אושרת? אני רואה את אושרת. אושרת, את כותבת כן לזה שזה היה בתקופת המלחמה, אז כן, אז הוא בעצם קיבל הערכה של עוד שנה בזכאות, ואז עשו רק ועדת פילוח. את יכולה לדרוש ועדה עכשיו, ואפשר גם שזה יעשה הערכה בעצם לעוד שנתיים, השנה עוד הערכה, שנה הבאה עוד הערכה. אבל אני לא מאמינה שמה שהילד שלך היה צריך בגן, זה מה שהוא צריך בכיתה ב', ובטח לא בג', כשיש קפיצה בלימודים. אני ממש מציעה לבקש לעשות ועדה חדשה ולדון באמת בצרכים של הילד שלך. מה הכוונה סל? הילד שלי בן 14 מאובחן מכיתה א', עד היום לא ביקשתי ועדה והוא ממש סובל, מה מגיע בסל, מה לבקש? עוד פעם, זה לא מה מגיע בסל, זה לא מגיע 2 חלב 4 מסטיק. מה הילד שלך צריך, זה מה לבקש. מה יכול לעזור לילד שלך? בואו נעשה ככה. ילדים, אם, אתם יודעים, זה כל כך ברור אני, עם שנייה, ילדים. אני אומרת עוד פעם, תתחילו מלעבוד עם נספח 10. תמשיגו לעצמכם איפה בכלל הילד שלי צריך משהו, ואז תבינו מה הוא צריך ותדעו מה לבקש. שנייה, ברשותך, מיכל, את יכולה לחפש את נספח 10 ולשים פה לינק בבקשה?
תודה. הסיבה שאני אומרת את זה, זה כשהילד הוא ילד נכה, ברור לנו שהוא צריך כיסא גלגלים, הוא צריך קביים, הוא צריך רמפה. אני אקח את המילה רמפה. למה רמפה? כדי לעזור לו להגיע לתפקוד המקסימלי שלו. לעזור לו, כדי שהוא יוכל למצות את היכולות שלו ואת הפוטנציאל שלו. מה שקורה עם המוגבלויות השקופות, לעתים הן לא נראות, ואז נדמה שלא צריך. אז לא צריך, וצריך פשוט לשבת ולחשוב מה יכול לעזור לילד שלי, מה יכול להיות לו רמפה, ואיך אני עוזרת לו לממש באמת באמת, לא יש פוטנציאל אבל הוא לא מממש אותו, אלא יש פוטנציאל, איך הוא יכול לממש אותו. ואני שוב חוזרת, זה לא תמיד יהיו משאבים שתלויים בכסף, לפעמים בתל"א או בתח"י, הדרכים לעבודה עם הילד יכולים לתת פתרונות, אבל בשביל זה צריך באמת שיהיו אנשי מקצוע לעניין הזה, שיוכלו לעזור לבנות תח"י ותל"א נכון, כי לצערי הרבה פעמים אני רואה משהו שהוא מין סתמי כזה. מותר לשלב ילד מכיתת תקשורת ללא הסכמה או ידיעה בכיתה רגילה בשיעור מסוים? זה קרה לנו. מה זאת אומרת? הוציאו אותו מכיתת תקשורת לשילוב בכיתה רגילה בלי שההורים ידעו? לא. אי אפשר לעשות עם הילד שלכם שום דבר בלי הסכמת הורים. למי אמורים לפנות בביטוח לאומי בשביל מימון לימודי פסיכומטרי? אני לא יודעת שמגיע. במקרים מסוימים, אם לילד יש אבחונים מסוימים, אפשר להגיש בקשה לקצבת נכות, וחלק מהקצבאות בגובהים מסוימים של אחוזי נכות רפואית מאפשרים כל מיני שירותים, אחד מהם יכול להיות זה, אבל זה, בשביל זה צריך ועדה בביטוח לאומי. האם זה חוקי לא לאשר בקשת הורים לוועדה? אני עוברת על שאלות שכבר אני לא, עליהן. כי זאת לא בקשה, זאת לא בקשה, אתם מודיעים שאתם רוצים ועדה, אלא אם כן זאת ועדה חריגה, ואם זאת ועדה חריגה היא צריכה לעמוד בקריטריונים מסוימים. רגע, השאלה היא האם זה חוקי לא לאשר בקשת הורים לוועדה במועד חריג? רק אם זה לא עונה בכלל על הקריטריונים. אם זה עונה על הקריטריונים, חייבים לאשר ועדה. מה שלא חייבים זה לאשר שיבוץ במסגרת של חינוך מיוחד עם המסגרות מלאות. זאת אומרת, זה לא אוטומטית אומרים לך לא בגלל שהיית בוועדה חריגה. השיבוץ תלוי במה שקיים. התאומים שלי על הרצף יש גם הפרעת קשב שלאחד רשמו בוועדה שיש ולשני לא. לבקש תיקון זה היה לפני כן. שנתיים, ואני... בוודאי. כן, את לא יכולה לבקש תיקון לוועדה הזאת, תצטרכי לבקש ועדה אחרת. טוב, את מקבלת פה סופרלטיבי מפה עד להודעה חדשה, כמה את מדהימה תודה. וכמה תודה וכמה וכמה. טוב, די. חברים, 10:38. ענינו על כל השאלות, אני לא מאמינה, אבל רויטל, תודה רבה רבה, ואני חוזרת ואני אומרת, אנחנו מעלים, אני מבקשת לסגור את המיקרופונים, בבקשה, תודה. אני חוזרת ואני אומרת, ההקלטה תעלה ליוטיוב, תסתכלו עליה, תעברו עליה, תשאלו את השאלות, יש לנו אינפו שטרודל קשב, עונה לכם על פניות, אנחנו אם יש צורך, אנחנו נביא את רויטל לעוד, כי היא נשמה טובה, וזה התפקיד שלה, והיא לוחמת, והיא באמת באה מתוך המקום הזה של הורה שהיה זקוק לעזרה, והקימה את קואליציית הילדים עם הצרכים המיוחדים. אני ממש מודה לך מקרב לב. אני מודה לכם שאכפת לכם מהילדים שלכם, שאכפת לכם מהמשפחות שלכם, שאתם נמצאים פה במועדון יום, אני צריכה לשנות את השם למועדון יום שלישי שלי, ואתם נמצאים פה, והשבוע אני רוצה לספר לכם שפגשתי שתי נשים שאני לא מכירה, ומכירות אותי מכאן, אז אם אתם רואים אותי, אל תתביישו, פשוט תבואו, תגידו שלום, תגידו שאתם מכירים אותי מהזום, ואני אחבק באותה מידה, זה בסדר, זה מחמם את הלב, ולקבל את הסופרלטיבים שאנחנו עוזרים לכם, בשביל זה אנחנו כאן. אז תודה רבה, לילה טוב, תשמרו על עצמכם, הולכים להיות כנראה כמה ימים לא פשוטים לנו, שוב, זה שגרה כזאת שאנחנו צריכים גם לעזור לילדים, להתמודד איתה, בעיקר לילדים עם הפרעת קשב, וחשוב חשוב לדעת לייצר את העוגנים, לעשות משהו שהוא חשוב עבורם, כדי שיהיה להם את הכוחות לפחות להישען על משהו אחד, כי המצב המתוח הזה משפיע צורה נוראית על כולם, אבל האנשים עם הפרעת קשב במיוחד זוכרים שקר קר להם מאוד, שחם חם להם מאוד, זה המקור. אז המאוד הזה מביא אותם להתנהגויות קיצוניות, ואין ספק שאנחנו רואים את זה. אז אנחנו ניפגש בשבוע הבא,
עם רויטל, ואנחנו נדבר על עוד דברים שיש, ואנחנו כמובן נשמח לשתף אתכם ולעזור בכל מה שצריך, ואם אתם מכירים משהו, אני חוזרת ואני אומרת, כי אני רוצה שמי שמגיע לפה ומגיע לו, אם מכירים מבוגרים צעירים, שיש להם הפרעת קשב עם אבחון, והם קושי בהסתגלות למקום עבודה, או לא יודעים מה הם רוצים לעשות, תפנו אותם אלינו, קורס קצב, ונתקדם. תודה ולילה טוב. תודה רויטל, ביי ביי. שמחה, ואני אשלח לעמותה את שני המסמכים, גם את נספח 10 וגם את הטופס לבקשת העברה מסגרת. לדעתי מיכל כבר שמה להם, מיכל יעצב להם, נכון? שלא, לא יודעת. טוב, אנחנו אני נצרף את אשלח זה. אליכם. כן, את תשלחי ואנחנו נצרף את זה כשנעלה את ההקלטה, אנחנו פשוט נצרף את זה. בשמחה. יופי, תודה, תודה רבה רבה, ביי ביי. בבקשה.